שלום. מי מתחיל היום? אני אשאל. רק בקול שישמעו, כן. בסדר. כשהתבוננתי היום, כמו שאמרת לי פעם שעברה, אז גיליתי שיש משהו בתוכי שמחליט לעשות דברים. זאת אומרת שאני לא שולטת מעלה מחשבות, רגשות, מביא לי את הגוף, שאני בכלל אפילו לא רוצה, זאת אומרת, אין לי שליטה על זה. אוקיי. עכשיו ראיתי עוד משהו, ויש עוד מישהו בתוכי, זה שנגיד רוצה כן להתבונן, כן לשאול שאלות, אז זה כאילו, ויש עוד מישהו שכאילו מסתכל מלמעלה ורואה הכל. שזה את אולי. זהו, אני מבינה שזה... שאלה מי מהם, השאלה מי מהם זה את? מי נגד מי ומה אני עושה עם זה. ומה מערכת יחסים ביניהם גם כן. כן. אוקיי. אז מה שהיא שואלת בעצם זה שהיא הסתכלה לתוכה וראתה שיש כל מיני ישויות בפנים. מישהו אחד שמחליט מה לעשות, אחד שמבולבל, כל מיני שהיא כאילו מבינה מה הקשר בינם לבינה. היא בעצם שואלת מי את בעצם, אוקיי? כן. אז התשובה לזה, היא די פשוטה. אנחנו עושים תהליך של אלימינציה, פשוט תבדקי. מה זה אלימינציה? הפחדה כאילו, אוקיי? מיפוי. מה אנחנו עושים? אנחנו בודקים מי את לא, ואז נגלה מי את כן. עכשיו תחשבי על עצמך, האם את היית יכולה, בואי דוגמה, אמרת שיש אחד שאחראי על הרצונות ואחד שמתבונן. זה מעלה. יש אותך. זה שמתבונן זה אני? שנייה. קודם כל תסתכלי בעיקרון, בואי נבדוק מי יכול להיות תלוי, מי יכול להיות קיים בלי מישהו אחר. האם הקיום שלהם תלוי אחד בשני? לא, הם באים לבד. לא, תסתכלי. יש אחד ש... יוצר רצונות. כן. אבל הוא יוצר את הרצונות האלה למישהו. בלי שאת היא קיימת, לא יכולים שמישהו ייצור לך רצונות. נגיד שיש, היא לדוגמה, מכניסה לך רצונות. בסדר? אבל כדי שהיא תכניס לך רצונות, את צריכה להיות קיימת. זאת אומרת, אם את לא קיימת, היא לא קשורה בכלל, אין לה שום משמעות, אוקיי? עכשיו, בואי נדבר נגיד על הוא שצופה באירועים. כן. צריך שמשהו יהיה קיים, כדי שיש מישהו ש... תראי, כשאת אומרת שאת חובה שיש מישהו שצופה, השאלה זה מי משדר לו, זה גם מישהו. מי מחליט מה הוא יראה. כמו שיש מישהו שזורק לך רצונות, יש מישהו שזורק לך מידע. נגיד בן אדם עשה משהו והוא שוכח, אומר, לא זוכר איפה שמתי את זה, פתאום הוא נזכר. אומרת, מישהו הכניס לו את המחשבה הזאת. כאילו, הוא יכול ממש עכשיו לעשות ולשכוח. נכון? כאילו, יש לך איזה משהו, עכשיו עשית, לא, אתה לא זוכר, פתאום הוא קופץ לך לזיכרון. יש משהו שמכניס לך לתודעה מידע. עכשיו, מה שזה בעצם אומר, זה שאת לא אף אחד מהם. ואת כולם ביחד. מה זאת אומרת? הכוונה היא שיש אותך, שזה ישות, כמו שיש עולם. בסדר? עולם. בעולם יש שולחן, אליעד, וכו' וכו', ויש גם אותך. ויש גם אותך. עכשיו, את זה אחד מהדברים שקיימים. עכשיו, השולחן נגיד, שולחן, אפשר לשים עליו מיץ, אפשר לשים עליו מפה, אפשר לחתוך לו את הרגל, אפשר לצבוע אותו, נכון? אותו דבר זה גם את קיימת, ואפשר לתת לך רצונות, עם רצונות, בלי רצונות. זה כמו להלביש על היצירתי? בדיוק. זה כמו שיש משהו שמשדר לך, כאילו את קיימת, את זה הדבר הכי קטן שיכול להיות בעיקרון. כי את לא משהו חומרי, בסדר? את זה ישות מאוד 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 קטנה, שמישהו מלביש לך מחשבות, רצונות, רגשות. זה לא שאת הצופה, זה מישהו גורם לך לצפות. מישהו מכניס לך ככה. אז אני גם זה לא הצופה? משהו, מישהו, לא שנה. אני גם לא הצופה? תראי, את הישות שצופה. את הישות שרוצה. אבל את לא שולטת בצפייה, את לא שולטת ברצון. זה מחוץ עליך. תגיד, יש כאלה שאומרים... לא, את לא אף אחד מהם. את מחוץ להכל. יש כמה פרספקטיבות. בואי נדבר על הפרספקטיבה שלך, על התודעה שלך. יש פרספקטיבה אחרת שבה את לא קיימת בכלל, בסדר? אבל בואי נדבר על הפרספקטיבה שלך שאת קיימת. יש אותך, ויש כוחות סביבך שאחראים לרגשות שלך, רצונות שלך, מחשבות שלך, פעולות שלך, הכל. את הבנת את זה? כן. מה הבנת? שיש אני, כל מה שאני חובה זה אני. אני אחדד לך את זה יותר, תסתכלי, אני אתן לך דוגמה, אוקיי? נגיד יש אליעד, בסדר? כן. יש אליעד ימין,
ויד שמאל ויד ימין, אוקיי? עכשיו, אני יכול, נגיד שזה את. ועכשיו, אני אליעד, למרות שזה בעצם זה גם אני, גם הידיים זה אני. אבל בואי נניח שיש אליעד שזה ישות נפרדת, ויש יד שמאל ויד ימין. עכשיו, את נגיד זה יד אחת, ועכשיו אני כאליעד לוקח את יד ימין, ועושה דברים ליד שמאל. אוקיי? אני כאילו... אני כאילו מפעיל, אני גם מפעיל אותך, וגם מפעיל את הכוחות שפועלים עליך. מה הכוונה? יש אלוהים, מציאות, שהיא בעצם יוצרת אותך, היא גורמת לך להיות קיימת. זה לא שיש אותך ומישהו מכניס לך מחשבות. גם זה שאת קיימת, זה מישהו עושה שתהיה קיימת. יש משהו, זה כמו נגיד ש... דוגמה, נגיד שעכשיו מקרין סרט על הקיר. אם אני לא אקרין את הסרט, אם אני אפסיק, לא יהיה סרט. אם אני זה, כדי שיראו שמה, צריך להקרין אותו, נכון? כן. זאת אומרת שיש משהו שמהווה אותך. רגע, אני זה המסך? לא, את זה הדמות שעל הקיר. נגיד עכשיו אני מקרין על הסרט, נגיד על הקיר תום וג'רי דוגמה, אוקיי? כן. עכשיו, כדי שהם יהיו קיימים, כן. צריך שמישהו יעשה קרין אותם. דוגמה, נגיד שעכשיו את עוצמת העיניים וחושבת על פיל. הפיל קיים, נכון? ונגיד שעכשיו את מדמיינת בראש שלך שמישהו שופך מים על הפיל. ונגיד שאת מדמיינת שהפיל הזה עכשיו רואה מולו אכבר. סיפור שלם. עכשיו תסתכלי, ונגיד שאת מדמיינת שהפיל הזה רוצה לשתות מים, בסדר? עכשיו, מה קרה שם? את זה בעצם הפיל. יש מישהו. עכשיו, אם את תפסיקי לחשוב על הפיל, לא יהיה פיל, נכון? נכון. זאת אומרת שיש משהו שגורם לך להיות קיימת, וגורם לך לרצות, וגורם לך לחשוב, וגורם לך להבין, וגורם לך לדעת. זה לא שאת קיימת ורק צופה, או את קיימת ומישהו גורם לך לצפות. לא, לא, גם זה שאת קיימת, זה מישהו גורם לך להיות קיימת. זה לא שאת סתם קיימת. כמו נגיד שעכשיו שאת מדמיינת פיל, ואם את עוצמת, ואם תפסיקי לחשוב עליו, הוא ימות כאילו? נגיד שעכשיו את חולמת חלום, אבל בחלום את חולמת על איזה עולם, איך שאת קמה? נגמר העולם, מת. אותו דבר עכשיו אנחנו פה. מצד הפרספקטיבה של מה שמהווה אותנו, אנחנו פה, אין לנו קיום משל עצמנו, אנחנו לא באמת קיימים. תקלטי, בינם... מישהו חולם אותנו. חושב אותנו. אבל אנחנו חושבים על משהו אחר. באותה עמידה, גם אנחנו חושבים על... מה זה אומר? שמישהו חושב את מה שאנחנו חושבים. כמו שמישהו חושב אותי, כשאני עצום עיניים, אני חושבת עכשיו על עולם ומלואו. זה מישהו חושב, אותך חושבת. לא, ברצינות. זה כמו נגיד שעכשיו עושים סרט מצויר על תום וג'רי, ועושים שתום חולם חלום. זה מישהו חולם, אותך חולמת. עכשיו, בן אדם הולך ברחוב, הוא אומר, אני עשיתי, ואני השגתי, או אומר, אני נכשלתי. הוא לא מבין שהוא רק דמות. אין לו הוויה, הוא לא קיים בכלל. זה בעצם מישהו חשב אותו? חושב אותו, לא חשב, חושב אותו. חושב אותו. אתה תקלוט, עכשיו שאתה מדבר איתי, יש משהו עכשיו שגורם לך להיות ככה בצורה ולדבר איתי. אתה לא מבין את זה, אה? אפשר להבין את זה בשכל? הנה, עד כאן אנחנו במסגרת השכל, זה לא הגיוני. כל מה שאני אומר לך עד עכשיו, זה עדיין בשכל הרגיל מבינים את זה. לא צריך בשביל זה שכל גדול. שכל גדול זה יותר קשה. אנחנו בשכל לגיל, ואת לא מבינה את זה. אז רגע, נגיד אלוהים, הוא חולם אותי. יש ישות ראשונה, שקוראים לה הסיבה הראשונה, אלוהים, המציאות, בסדר? שהיא נמצאת מחוץ למקום. איפה היא נמצאת? בשום מקום. שום מקום לא נמצאת. לא נמצאת בשום מקום, ולא נמצאת בשום זמן, והיא נמצאת מחוץ לכל, והיא מהווה, עושה, מהווה, יוצרת, רוצה, בוראת, לא משנה, את הכל, את כל המקום, את כל הזמן, את כל האירועים. עכשיו, בן אדם בטוח שהוא משיג והולך, הוא מתכנן תוכניות, יש לו הרבה תוכניות, מה אני אעשה ומה עשיתי ומה חשבתי ומה רציתי. כל מה שהוא תכנן זה הרצון שלו. יש משהו שעכשיו גורם, תקשיב, אתה... זה מתחיל מהרצון. תקשיב, אתה רוצה להבין את זה? כן. זה דבר גדול, אני אתן לך כיוון. נגיד שעכשיו אתה הולך, יוצא החוצה, בסדר מהבית. אחר כך אתה עולה בחדר מדרגות, אתה זוכר איפה אתה גר, נכון? כן. עכשיו, למה אתה זוכר? אתה חושב, מה זאת אומרת, אני גר פה, ברור שאני יודע איפה אני גר. אבל זה משהו שותה לך מחשבה שאתה גר פה, באותה מידה חלשתה לך מחשבה שאתה גר שם. אתה מבין?
ואתה לא יכול לדעת איפה גרת אתמול. יכול להיות שעכשיו גם הזיכרון שאתה זוכר מה עשית אתמול בשלשון. גם הזיכרון זה רצון. זה לא לאו דווקא רצון, אתה תגדיר את זה כרצון. כי אתה רוצה לזכור, אז אתה זוכר, אתה לא רוצה לזכור, אתה לא זוכר. כן, אבל אני אומר, כל התודעה שלך, כל מה שאתה יודע, זה משהו עכשיו גורם לך לדעת את זה. אתה יודע מה עשית אתמול, שלשום, לפני, אתה יודע איך קוראים לך, מה זה? נגיד עכשיו אתה הולך ברחוב, רואה את אמא שלך, אתה נגיד, אתה מזהה אותה? כן. למה? כי משהו עכשיו גורם לך... בגלל הזיכרון. אבל זה משהו שותה לך את זה במחשבה. זה לא... אתה יכול... כן. זה לא, אני אומר, גם התודעה, בן אדם כאילו בטוח שהוא קיים, ויש לו ידיעות וכו' וכו', זה לא עובד ככה. כל מה שאת יודעת, כאילו שאת הולכת ברחוב ואת אומרת, אתה בן שלך, את אומרת, הוא הבן שלי, זה לא בגלל שהכרת אותו. זה בגלל, כאילו שזה... בגלל שעכשיו משהו גורם לך לזהות אותו. יש משהו שהוא נמצא... יש משהו שהוא נמצא מחוץ לכל הדברים, והוא אחראי לכך שתהיה קיימת, והוא מלביש לך רצונו, מחשבות, רגשות, כעסים, מה שאת רוצה. זיכרון, ידיעה. אז מי אני בסוף? את בדיוק כמו השולחן. אני מדבר על סינוס. כמו שהשולחן, יש אותך. וכמו שהשולחן הזה אפשר להוזיז אותו, כל מיני דברים, תחשבי שאת רובוט, שפעם אחת כמו בובת ברבי, שפעם אחת מלבישים לככה, מלבישים לככה. אז זה מה שאני כמו רובוט? את לא כמו. אני רובוט? אין, מה ההבדל? לא, אני... כן, כן, כן. אז אני מבין, אז... מי שאת חושבת שאת... זה עוזר להבין את זה. תקשיבי, מי שאת חושבת שאת זה רובוט. מצד האמת, את זה מישהו אחר בכלל. אחר, אחר, את בכלל איזה אלוהים, שאחרית על כל מה שקורה פה. אבל לפי מה שאת חושבת שאת, כשאת אומרת אני, את מתכוונת למשהו, נכון? אתה מתכוונת למשהו. יש תחושה של קיום. אז אותו אחד שאת מדברת עליו, זאת אומרת, אני רוצה, עושה, חושבת, יודעת, זוכרת, למדתי, האני הזה הוא רובוט, הוא לא שונה מהשולחן. או משום דבר אחר. במה הוא שונה? למה הוא לא שונה? כי יש כוח מבחוץ שמשולט על הכל כל הזמן. אז זאת אומרת שזה... זה מה שאמרתי לך, שקוראים לי דברים, ושאני חושב על זה, זה הרובוט. אבל יש מישהו שגם מתבונן, מי זה? גם הוא? גם הוא רובוט. עוד פעם, כל מה שקיים, אני, עכשיו שמדבר איתך, עכשיו תחשבי שהכיסא מדבר איתך, בסדר? כן. הגיוני לך שכיסא ידבר? אולי הגיוני. אולי, לך תדע, נכון? מי יודע. אז הנה, אם עכשיו אני אקח את הכיסא הזה, ואני אקח אותו, ואני אקח את החומר עץ, ואני אעשה אותו צורה של בן אדם. ואני אשים עליו אור, מהבשר אני אקח אור, ונשים עליו. ונעשה אותו, גם נוסיף שערות, וזה הוא ידבר, זה כן הגיוני. מה אני שונה עכשיו מהכיסא? קח את הכיסא, קח את המקרר, תוציא חזה אוף, שניצל וזה, תלביש על הכיסא, תעשה צורת ראש, תשים עליו שערות, וזהו, ויש לך בן אדם. ויש מישהו שמזיז אותנו, את האוטו. מה את שונה? מה את שונה? מה את שונה? מה את שונה מזה? יש מישהו שמזיז אותי, ואת... אבל את לא שונה. אבל את לא שונה מזה. אוקיי, בסדר. לא, תביני. זה ברצינות. אם יש משהו שמזיז אותי, אז בעצם משהו זה, הוא בעצם הסיבה שלך. נכון. אם משהו מזיז אותך, אז הוא הסיבה שלך. ואם יש לך סיבה, זה לא אתה. אז אתה לא אחראי. הוא בא להגיד, אם משהו מפעיל אותך, נגיד שעכשיו, אני דופק פטיש. שיש משהו שמזיז אותי. נגיד שעכשיו, נגיד, אני לוקח פטיש ודופק לקיר, בסדר? מי צריך לקחת קרדיט על הפעולה? או על הטעות, הפטיש או מי שעשה את הפעולה? זה דופק. אבל את רק פטיש, את במקסימום פטיש. זה מועד את כל האחריות. אני לא, תקשיבי, קודם כל בסוף ניתן לך אחריות. את רוצה אחריות, ניתן לך אחריות. לא, למה? תקשיבי, אני לא נגד אחריות ולא בעד אחריות. אני בעד האמת. לא אכפת לי משום דבר. אחריות, לא אחריות, לא מעניין. מה האמת? זה אמת או לא אמת? אף אחד בעולם הוא לא הסיבה של עצמו. אתה לא אחראי למה שאתה רוצה, אתה לא אחראי למה שאתה חושב, אתה לא אחראי למה שאתה יודע. אתה בשנייה אחת יכול לאבד את הזיכרון, אתה לא שולט במנגנון של הרגשות שלך. אתה לא שולט במנגנון של הרצונות, שלך לא שולט בכלום. רגע, ויש עניין עם הזיכרון, שאתה אומר שכל רגע ורגע נותנים לי להבין שזה הבן שלי, בלה בלה בלה, כן? כן. אבל יש
לזה שנותן לי לחשוב או לזכור שזה אני, אבל נעזוב את זה בצד עכשיו. עניין של רצף. כן, יש עניין של רצף שתזכור ש... את חובה רצף. אז יש לאותו, למי שגורם לזה, לא חושב שזה אנחנו, זה אותו אחד, יש לו עניין לגרום לתחושה של רצף. יש לו עניין כזה. אוקיי, מה את שואלת? זה לא שפתאום מחר יהיה לו עניין לגרום לי לחשוב שאני גרה במקום אחר. חלה שאני אסביר את העניין. היא אמרה משהו נוסף. יש פה משהו נוסף. מצד אחד אני אמרתי שהזיכרון של הבן אדם, אתה נגיד זוכר איפה למדת, תרועה בבית ספר. זוכר. אני איך שאתה זוכר. במקרה שלי, זה לא נכון. אתה זוכר משהו מהעבר. זוכר איפה גרת שהיית בגיל 10. בסדר? זוכר, יש לך זיכרונות. שהם רציפים. יש להם חוויית זמן. אוקיי. נגיד, אתה לא זוכר שאתמול נגיד היית קיסר רומא. הקיסר של רומא. אתה לא זוכר שאתמול היית מלך הולנד. בסדר? אתה לא זוכר. עכשיו, מה אני אמרתי? אני אמרתי שכל רגע מישהו שיוצר אותך, יוצר אותך ונותן לך מחשבות, רצונות, הכל, כל רגע. והיא אומרת שבחוויה שלנו, כשזה נוצר, אנחנו לא חווים אנדרלמוסיה. זה לא שאתה אומר, רגע, אתמול הייתי זה, היום אני זה. יש לך כאילו סיפור סדר. אחד, יש לך סיפור אחד, בסדר. רצף. כן. עכשיו זה אותו דבר, זה החוויה של הזמן. מה שרבי נחמן דיבר על מצח הנחש ומצח הרצון, מה הוא הסביר? הסביר מאיפה יש רצון ויש נחש. מצח הרצון פירושו שבן אדם בעזות מצח רוצה ומשיג את מה שהוא רוצה. מה זה נקרא בעזות מצח? שהמציאות אומרת לו אי אפשר, והוא אומר אני בעזות מצח רוצה ומשיג. יש את מצח הנחש. מצח הנחש אומר לך, עזוב, אתה לא יכול להשיג, אין אפשרות. עכשיו רבי נחמן אומר, מאיפה מצח הנחש יונק את הכוח שלו? למה אנשים חושבים שהם לא מסוגלים לעשות דברים? בגלל הזקנים שבדור, מעריכי הימים שבדור. מה זאת אומרת? אנשים שהם זקנים בחשיבה שלהם, אז הם מרגישים שהם לא יכולים להתפתח. אבל למה שהוא כל רגע אחד חדש... זה מה שרציתי לשאול אותך היום. אז אתה תמתין. רגע, אבל אני רוצה להסביר. עכשיו, מה הכוונה? מה הכוונה? הכוונה היא שיש לנו זמן. יש זמן. אני זוכר מה עשיתי אתמול, שלשום, זמן. אתה גם יכול לתכנן מה תעשה מחר, מחרתיים יש לך זמן, יש לך רצף בזיכרון, יש לנו תחושת רצף של הזמן. אבל מצד האמת, הזמן הוא בכל רגע אחד חדש. למרות ש... עוד פעם, זה קצת... צריך להבין את זה, כאילו. למרות שזה אחר כך, בהבנה יותר גדולה, מבינים שזה אחד. אבל קודם כל להבין שמה שנדמה לבן אדם שזה היה אתמול, בשלשום, וזה וזה, זה לא קשור, זה עכשיו נוצרת. בחלום אין נגיד רצף של זמן. גם יש לך זיכרון, אבל אתה פתאום קופץ. קופצים במקום. עכשיו נגיד שאתה חולם חלום, ואתה נמצא באיזו סיטואציה, ואז אתה עובר לסיטואציה השנייה. עכשיו בסיטואציה השנייה, אתה לא זוכר שלפני רגע אתה זה, מבחינתך אתה כבר נמצא שם כבר באמצע העניין. ואז אתה עובר לסיטואציה השלישית, וכשאתה בשלישי, למרות שעבר ביניהם דקה, נגיד שהוא מקרינים אינם מה הוא חלם. בדקה הראשונה הוא היה פה, בדקה השנייה פה, בדקה השלישית פה. עכשיו, בכל מקום, במקום שהוא היה, מבחינתו הוא כבר היה שם. זה המשך. זה לא שהוא אומר, הגעתי לפה לפני דקה. הוא כבר נמצא שם עם סיפור ארוך. עכשיו, אותו דבר גם אנחנו. עכשיו אנחנו בסיטואציה, ובתודעה של בן אדם, מה זאת אומרת? אנחנו נמצאים פה כבר מדברים, אנחנו כבר המון זמן נמצאים פה, בכדור הארץ, מדינת ישראל, וכו' וכו'. אתה נגיד בן אדם, נגיד בגיל 30-40, מה זאת אומרת? אני חי כבר 40 שנה. הוא לא קולט שעכשיו משהו יצר לו, יוצר לו עכשיו תודעה, גוף, רצונות, מחשבות, זיכרון, משפחה, ילדים, עבודה, צרות, בעיות וכו' וכו'. ומה זה נקרא הזקנים? זקן, הכוונה מי שנמצא בתוך תחושת זמן. מי שחווה את הזמן, אז גם יש לו תסכולים על מה שהיה, הוא מדוכדך ממה שהיה, וגם יש לו פחדים על מה שיהיה. אוקיי? אפשר להגיד את זה גם לכיוון ההפוך, הוא גם מאושר ממה שהיה, וגם מאושר מה שיהיה. בסדר? אבל על העיקרון, מי שנמצא בתוך תחושת זמן, שהוא חושב שזה המשכיות, הוא נחשב זקן. הוא לא קולט שכל רגע זה אחד חדש, זה לא קשור לרגע הקודם. אם בן אדם באמת היה מבין את זה, מה אתה מפחד? אין מה לפחד. איך מבינים את זה? שואלים, מה האמת? האם זה באמת נכון או לא נכון? עכשיו הבאתי לך סיפור נחמד, נכון?
עכשיו סיפרתי לך סיפור, סיפרתי לך שאת עכשיו נוצרת, עכשיו, את חושבת שנוצרת לפני זה, אני אומר, עכשיו נוצרת, ועכשיו שתלו לך זיכרון, משפחה, ילדים, עבודה, כל מה שאת רוצה. וכל רגע זה מתחדש? כל רגע זה אחד חדש, לא מתחדש, זה אחד חדש. רוצה לדעת מה היית לפני שנייה? לפני שנייה היית מישהו אחר בכלל. ואין לך שום דרך לשלול או להוכיח את זה, כי את לא יכולה לדעת מה לפני שנייה. אתן לך דוגמה, אוקיי? תסתכלי. בוא ננסה להמציא דוגמה. כי, אה? יש הרי תחושה של המשך חיוב. תסתכלי שנייה, תראי. את רואה כוס מלאה, תסתכלי שנייה, תראי. גם יש פה פחות, נכון? עכשיו, למה יש פה פחות? מה את חושבת? ששתיתי. עכשיו בואי נעצור. האם את מסוגלת להוכיח ששתיתי? מישהו יכול להוכיח ששתיתי? כן, ראינו. איך להוכיח? ראינו. אולי זה לא היה. בואי נגיד עכשיו נפעיל את הוידאו ונראה שזה, מי אמר אבל שזה קרה? אולי זה עכשיו משתל הכל מחדש. אולי יש עכשיו משהו שעכשיו מכניס זיכרון לאנשים. אפשר להוכיח את זה בוודאות. אתה לא יכול להוכיח. כי אתה לא יכול להוכיח שכל רגע לא נוצר מחדש. על זה דיברנו פעם בפגישה, איך לראות את אלוהים נראה לי שדיברנו על זה. כן, דיברנו. שלא הצלחתי להבין את זה. בסדר. שכאילו אתה לא יכול להכיח את ההפך. את לא יכולה להוכיח שכל רגע לא נוצר מחדש. אני אסביר לך משהו, תקשיבי. נגיד שעכשיו את רואה קיר. מצד האמת, יכול להיות שאין קיר ואת רואה אותו. דוגמה, אבל אתה אומר, טוב, יש קיר. בסדר, למה להתווכח? יש קיר, בסדר, אין בעיה. למרות שמצד האמת, הוא גם קיים וגם לא קיים בו זמנית. אבל זה סיפור אחר. עכשיו, זה הקיר שאת רואה מולך, הוא כרגע קיים. כרגע יש קיר. במוח שלי. כן, כן, בתודעה שלך את חובה קיר. עכשיו, אבל מה שקרה קודם, זה לא קיים עכשיו. עכשיו קיים זיכרון שאומר שזה קרה. האירוע לא קורה עכשיו. עכשיו יש זיכרון שאומר שזה קרה. אני אתן לך דוגמה. אני יכול לעשות לך דוגמה. אני יכול, נגיד, לעשות לך דמיון מודרך בצורה סמויה, שבסוף, בעוד שעה, תחשבי שמשהו שקרה שהוא לא קרה. אפשר לעשות את הדבר הזה. יש אנשים שעושים, שותלים, או נגיד למחוק לך זיכרון, שאתה רואה משהו ומתעתעים בך ואתה חושב שקרה הפוך בכלל. מוחקים לך, עושים לך שתירה נושבות. כן. איך? עושים, תלמד, תחקור את הנושא. מה זה זיכרון? עם קדומים. לא, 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 לא. היפנוזה. אבל לא משנה, זה לא הנושא. אני רק אומר על העיקרון, שמה שקרה, כרגע את יודעת שזה קרה. נגיד שאת רואה עכשיו אותו, ואת אומרת, זה הבן שלי, זה כרגע יש לך מחשבה שהוא הבן שלך. אבל יכול להיות שעכשיו הכניסו לך את הדיסק לראש. מה זה זיכרון באמת? זיכרון זה תחושה. מה זה זיכרון? זה תחושה. למרות שאני, עכשיו, אנשים בטוחים שזיכרון זה תיעוד היסטורי של מה שהיה. אתמול היה, וזה הזיכרון עוזר לי לדעת מה היה. הזיכרון ממציא לך את מה שהיה. זה לא שזיכרון מתעד את מה שהיה. כדי, אתן לך דוגמה, כדי שאת תוכלי לפעול בתוך העולם, צריך לתת לך תחושת זמן. הבנת, זה קשור למה שאתם אמרת קודם. כדי שאדם יוכל לפעול... אז בעצם הזיכרון הוא תחושת הזמן? כן, כן, אבל רגע... כן, הזיכרון זה על העבר. התחושה היא זיכרון, לא אותה עמדה. אתה אומר שהזיכרון זו תחושה כל הזמן, אבל אפשר להגיד גם ההפך. מה זה אומר? אז מה זה תחושה? אתה יכול להגיד לי, זה זיכרון. לא, אני מדבר בכלל, נגיד תחושת חום, תחושת קור, תחושת כעס, תחושת זיכרון. תחושים, בסדר. אבל אז מה זה... אני רוצה להתקדם למשהו אחר שנייה. עכשיו את אומרת, עכשיו השאלה נשאלת זה איך אפשר לחוות את זה, איך אפשר להרגיש את זה, נכון? נכון? והתשובה על השאלה זה שיש דרך אחת, על ידי חיפוש האמת. מה זאת אומרת חיפוש האמת? אם בן אדם אומר, אני רוצה להבין את האמת באשר היא, והוא חוקר את האמת, בסוף הוא מגלה שמה שאמרתי זה נכון, וכאשר הוא מבין שזה נכון, הוא מרגיש את זה. אם אני אספר לך סיפור מאוד גדול, מעניין, אבל את לא תביני שהוא באמת ככה, תגידי, עזוב, זה לא הגיוני לי, זה לא... מה הוא סיפר סיפור? זה לא רציני. אז זאת אומרת, זה הבן שלי, אני זוכרת אותו, זה אכלתי אותו, השקטתי אותו, מה הוא מדבר עליי ככה? את לא קולטת שזה עכשיו משהו יוצר לך את המחשבה, את הזיכרון, את התחושה, את הכל. כל רגע מחדש נוצרת המחשבה. עכשיו, אה? מה? כל רגע מחדש נוצרת המחשבה. עולם חדש! אנחנו בעולם... הייתה להסביר, יש סרט? כן. סרט. סרט רגיל. עכשיו בסרט, למה זה פריימים? יש לנו שניות.
פריים, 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 גם לזה דיברנו אז. עכשיו, אתה יכול בסרט להכניס, נגיד שיש לנו סרט, כל רגע של הסרט, זה עולם חדש. זה 50 פריימים. עכשיו, שנייה, כל שנייה של סרט, אפשר להכניס שם דבר אחר, נכון? זה לא המשך של הקודם, זה אחד אחר. עכשיו, יש מישהו שעושה סרט, ושהוא מחליט שזה מה שיהיה. אבל זה כל רגע הוא מחליט מחדש מה יהיה. הוא לא מחויב, הוא יכול להחליט שבעוד שנייה פתאום יהיה פה פיל. יכול בעוד שנייה פתאום יהיה לך זיכרון שאת משהו אחר. זה לא מחויב המציאות. הזמן, הזיכרון, הוא לא מחויב המציאות, הוא לא הכרחי. הוא יכול להשתנות לך בעוד שנייה, ואתה לא יכול לדעת אפילו שהוא השתנה. גם הזיכרון... עכשיו רגע, אני רק רוצה אבל להוסיף, הסיבה שיש לנו זיכרון ותחושת זמן, זה כדי שנוכל לנוע פה בעולם. כי בלי תחושת זמן, אם לא היה לנו תחושה של מה שיהיה או של מה שהיה, לא היה לנו רצון, ואז לא הייתה תנועה, ואז לא הייתה חוויה. אם נגיד לבן אדם לא היה זיכרון בכלל, ולא היה לו תחושת עתיד בכלל, לא היה לו שום רצון, לא היה לו שום חוויה, שום תחושה. לכן מכניסים לך זיכרון, וגם זיכרון רצוף, כי אם ייתנו לך מיליון זיכרונות לא רצופים, מעורבבים אקראיים, אתה לא יכול לגבש רצון. דוגמה, נגיד בן אדם חולה, הוא רוצה להיות בריא, למה? כי הוא זוכר שבדרך כלל הוא בריא. אם בן אדם תמיד היה חולה, אז הוא היה נהיה בריא, היה לא רע. ואז, אז מה הוא רוצה שם? למה נגיד בן אדם רוצה להיות בריא? כי יש לו זיכרון שאומר לו שלהיות בריא זה טוב. אבל אם נגיד היה לו חצי מהחיים בריא, חצי מהחיים חולה, והיה לו כזה מעורבב הכל, אז למה שהוא יעדיף להיות חולה או בריא? מה זה משנה? הוא לא יודע מה הסטנדרט. לכן שתלו לבן אדם זיכרון, כל רגע עושים לו זיכרון חדש. עכשיו זה נכון שיש תחושה, זה נקרא אבל הזקנים. בן אדם שהוא זקן, מה זה נקרא זקן? זקן הכוונה שהוא חי מתחת לזמן. הוא חושב שזה המשך של הקודם. לכולם ככה. נכון, לכן כולם סובלים. ולכן רבי נחמן אמר עוד דבר מעניין, אמר, כל הצדיקים בעולם הגיעו למה שהגיעו ועצרו, שם. ובאנלוגיה אלינו, כל הגורואים בעולם, הגיעו למה שהגיעו ועצרו שם. כל אחד יש לו את הפילוסופיה שלו, את התיאוריה שלו, ושם זה נעצר. אין לו, כאילו, זה נעצר, הוא הבין את מה שהבין וזהו. ורבי נחמן אמר, אבל אני, בכל רגע עולה מדרגה לדרגה, אני בכל רגע מתחדש, עולם חדש, דבר חדש לגמרי לגמרי, שאין לו שום קשר לרגע הקודם. תראי לצורך שכל רגע, למה בן אדם בדיכאון? כי החיים משעממים. למה החיים משעממים? כי הוא זקן, הוא אומר, רגע, זה כבר, את הבית הזה אני כבר מכיר, את זה אני כבר מכיר, זה לא מעניין, זה כבר ישן. כי הוא זקן. כי הוא זוכר. כי הוא חווה, כולם זוכרים. השאלה איך אתה חווה. האם אתה חווה שהכל זה עכשיו חדש? אתה עכשיו קולט שזה עכשיו נוצר, עכשיו הכל. אחד חדש לגמרי. טוב, לא, זה כבר קיים. גם אני זוכר שזה היה. גם אני זוכר שאתה היית פה קודם. אבל מבחינתי אתה עכשיו נוצר, הזיכרון שלי עכשיו נוצר שהיית פה קודם. זה מה שאתה חווה? אני עוצרת את זה. זה ככה באמת במקרה. לא, אני יודע שזה ככה באמת, אבל השאלה היא... ברמה הפרקטית אני לא חווה את זה בכלל. איך אתה מגיע למצב שאתה חווה כל פריים מחדש? קודם כל תבין את הנושא של ההתחדשות, לא? אני חווה חוויה הרבה יותר מזה. הרבה יותר. זה חוויה קטנה, זה חוויה מאוד קטנה. יש חוויה שאומרת שזה אחד בכלל. שזה יותר חוויה, זה חוויה עוד יותר מורכבת להבין אותו. אבל את החוויה של ההתחדשות אתה חווה? זה חוויה קטנה. זה לא צריך, זה קצת שכל רגיל, אתה יכול להבין את זה. יש אחר כך את השכל של האחדות, שזה דבר והיפוכו, שזה גם קורה, גם לא קורה, גם זמן, גם מחדש, גם לא מחדש. זה כבר יותר מעניין. אבל מה שהוא אמר, רבי נחמן אמר, מי שרוצה להיות יהודי, דהיינו לעלות מדרגה לדרגה, צריך להגיע לארץ ישראל. מה זאת אומרת? כי רבי נחמן דיבר על משה רבנו, ומשה רבנו לאיפה הוא לא הגיע? לארץ ישראל. רבי נחמן אמר, מי שרוצה להיות יהודי, מה זה יהודי? מי שהגיע. הוא בעצם רמז שמשה לא היה יהודי. הוא אמר, מי שרוצה להגיע לארץ ישראל, להיות יהודי, דהיינו, לענות מדרגה לדרגה, צריך להגיע לארץ ישראל. מה זה ארץ ישראל? ההבנה, השכל. עכשיו אני אספר לכם סיפור. מי שרוצה להגיע לארץ ישראל, צריך לא להיות משה. נכון, כי משה לא הגיע. נכון, לא הגיע.
עכשיו, מה מסופר בסיפור? זה סיפור שרבי נחמן סיפר. רבי נחמן סיפר, פעם היה מלך שהלך לצוד צבאים. עם הפמליה שלו, הלך לצוד צבאים. ופתאום קלטו איזה צבי אחד, ונדלקו, אמרו, אנחנו רוצים לצוד את הצבי הזה. והתחילו לרדוף אחרי הצבי, והם רודפים והצבי בורח, והם רודפים והצבי בורח, והם בורח. עייפים, רעבים, תשושים, רודפים. ממשיכים, ממשיכים, ממשיכים. נגמר להם ההספקה, נגמר להם זה, לא מצליחים לתפוס את הצבי. מה אמרו היועצים של המלך? אמרו לו, תקשיב, אין אפשרות לתפוס את הצבי הזה, אנחנו מציעים שנחזור. המלך אמר להם, תקשיבו, אני את הצבי הזה אתפוס. לחזור אני לא חוזר, למה אני לא חוזר? כלומר, אם אני אחזור, אין לי טעם בכלל לחיות. לא רוצה להיות מלך, עזבו אותי, לא רוצה מלך, רוצה. אני רוצה לתפוס את הצבי. את הצבי אני רוצה, כי בלעדיו חיי אינם חיים. הוא אמר, ומי שרוצה לחזור, שיחזור. אבל אני את הצבי הזה יתפוס. או שאני אמות או שאני אתפוס אותו. אין לי פה אפשרות נוספת. וכמובן שהוא הלך ותפס את הצבי. אמר רבי נחמן, מה רבי נחמן הסביר בליקוטי מוהר"ן? הוא הסביר שארץ ישראל זה נקרא צבי. מה זאת אומרת ארץ ישראל? ארץ ישראל הכוונה השכל הגדול, שאתה מבין מה זה ארץ ישראל. ארץ הניסים והנפלאות. נכון? הניסה בארץ הפלאות. איך כזה דבר יכול לקרות, נכון? מה רבי נחמן אומר? אתה רוצה לחיות בעולם של ניסים ונפלאות? זה רק בארץ ישראל. מה הכוונה בארץ ישראל? בשכל הגדול, דוגמה, נגיד שעכשיו, ממה אנשים מתלהבים? מניסים, מנפלאות. אומר, תראה איזה יופי, תראה איזה פלא, תראה איזה קסם. עכשיו, למה אנשים מתלהבים מקסמים? כי הוא אומר, יש פה התחדשות. אבל תארי לעצמך שהיית חובה שכל הדבר הזה נוצר עכשיו. יש קסם יותר גדול מהדבר הזה? אין קסם. עכשיו, השאלה היא זה איך לחוות את זה. נגיד שיש את ה... יש מדי פעם את הזיקוקים בשמיים, שאנשים הולכים ורואים זיקוקים כזה מתלהבים. למה מתלהבים? כי זה, איך פתאום יש אור בשמיים, נכון? ותארי לעצמך שאת קולטת שכל זה נוצר עכשיו. בכלל, זה מעיף אותך לחלל. ואת כל רגע חובה את זה מחדש בכלל. זה בכלל, את מבינה? אבל זה נקרא ארץ ישראל. מה זאת אומרת ארץ ישראל? המקום של ההתחדשות, המקום של ההבנה. ואיך להגיע לשם? על ידי נחישות. אם בן אדם אומר, אני רוצה להבין את המציאות, הוא יגיע לשם. אבל עד הסוף, אין שום אפשרות ימין או שמאלה. מה אני אמורה עכשיו לשתף כאן? סיפרת לי איך על מה שאני מתבוננת, להמשיך בהתבוננות באותה צורה? אני אסביר לך משהו כעיקרון. את יש לך בראש מחשבות, כמו לכולם. מחשבות עוברות בראש. כן. מחשבה כזאת, מחשבה כזאת. את צריכה לוודא לחבר את עצמך למכונת אמת. כן. אובייקטיבית. היא מכונת אמת, יש שם פרשנות סובייקטיבית של המפרש. את צריכה להתחבר למכונת אמת אובייקטיבית ולוודא שכל המחשבות שיש לך בראש הן אמיתיות. מה זאת אומרת? מישהו מעלה את המחשבות, אני לא שולטת בהן. תגידי את האמת עכשיו, מה את חובה? שאת שולטת או שאת לא שולטת? או שאת חובה מעורבב? או שאת חובה מעורבב? מה האמת שלך כרגע? הם עולות לבד, בלי שאני... תקשיבי, תתרכזי, תתרכזי. כשאת שאלת אותי שאלה, אמרת לי מה אני צריכה לעשות, נכון? זה אומר שאת חושבת שיש לך בחירה. אם היית חושבת שאין לך בחירה, לא היית שואלת אותי מה לעשות, נכון? הבנת? רגע, מה הבנת? אני חושבת שיש לי בחירה, אם אני שואלת לך מה לעשות. אם באמת היית חובה שהמחשבות שלך לא בשליטתך, לא היית שואלת אותי טוב, מה אני צריכה לעשות? אין שאלה. אבל יש שני צדדים, אמרתי לך, יש כמה, שני אנשים אצלי, שלוש. אז תקחי את אחד מהם. עזבי, עזבי, את, כשאת אומרת המילה אני, מה את חושבת, שיש לך בחירה או שאין לך בחירה? שאני בודקת, אני רואה שאין לי בחירה. לא, שאת בודקת, מה את מרגישה? אז יש דברים שכן, יש דברים שלא. ומה לדוגמה יש לך בחירה? שאני מחליטה, נגיד... יש לך בחירה חלקית על משהו? על שום מחשבה שלך אין לך בחירה? על המחשבות? לא, יש לי, שאני מנסה לחשוב מה שאתה... להתבונן, שאני שואלת מי אני. אתן לך דוגמה, אתן לך דוגמה. את עכשיו, נגיד, שומעת אותי, נכון? רואה אותי. את עכשיו יכולה לבחור ללכת, נכון? יש לך בחירה. לא, גם שאני מתבוננת, יש לי בחירה להתבונן ולשאול מי אני או... את צריכה לוודא, את צריכה לוודא שהמחשבות שלך אמיתיות, שהרצונות שלך אמיתיים, שאת רוצה משהו לדוגמה? לא,
נגיד, את רוצה משהו, יש לך דברים שאת רוצה, נכון? יש משהו שאת רוצה, משהו את רוצה. את רוצה להיות בריאה. את רוצה... אני כבר בריאה, לא צריכה לרצות את זה. את רוצה להמשיך להיות בריאה? להמשיך, כן. את רוצה, אני כך שאת רוצה להיות בריאה. אוקיי. תוודאי, לדוגמה על הרצונות, שמה שאת רוצה, שהרצונות שלך הם אמיתיים. מה הכוונה רצונות אמיתיים? הכוונה שאני באמת רוצה את זה, אני באמת רוצה את זה. מה אני באמת רוצה? לדוגמה, שהרצונות שלך אמיתיים, שהמחשבות אמיתיות. אני רוצה להמשיך להיות בריאה למשל. זה די... את באמת רוצה את זה? זה מניע אותי, זאת אומרת. לא, לא, בסדר, עזבי, זה לא השאלה. השאלה היא אחרת. אני אומר, בן אדם צריך לחבר את עצמו ללי דטקטור, לגלי אמת. גלי שקר. ולוודא שכל מה שהוא רוצה וחושב שזה אמת. תחדד, תיתן לנו דוגמאות, כי זה מה שרציתי להעלות, כך דף. תחדד מכל הכיוונים, מה זה להיות... בוא אני אלך איתכם לסוף התהליך. סרט, רואה מולך קיר? מי אמר שזה אמת שיש פה קיר? מי אמר שזה אמת? אז מה, הכל... רגע, שנייה. קיר, מי אמר שזה אמת שיש קיר? עכשיו אליעד מדבר, מי אמר שהוא מדבר? אולי הוא לא מדבר, אולי נדמה לי שהוא מדבר והוא לא מדבר. אז זה לצאת פסיכי. לא, אז זה סדר, פסיכי. יש או להיצמד למה שאני אומר. יש לך בחירה. טוב לך זה, תשארי איפה שאת. אני אומר לך מה אני מציע. זה מה שאני מציע. אמרתי, תצמדי לאמת. יכול להיות שזה פסיכי, לא יודע מה. אם בן אדם יהיה נחוש להיצמד לאמת, בסוף התהליך הוא יחווה את האמת. והאמת היא שאני גם מדבר וגם לא מדבר בו זמנית. ואם תצמד לאמת ובאמת תרצה להבין את זה, אז אתה תחווה את זה, ואם לא, אתה תמשיך לסבול. אין מה לעשות. ככה זה עובד. ממש פשוט. כל מה שאת רוצה. זה הבן שלי, הוא באמת הבן שלי, או שאני עכשיו חושבת שהוא הבן שלי. אז נכון שאני חושבת שהוא הבן שלי. אני לא אומר שהוא לא הבן שלך. אני אומר, יש פרספקטיבה אחת שהכל אחד. יש פרספקטיבה נוספת שאת זה אלוהים ויוצרת אותו ויוצרת אותך. יש בזה, כאילו, אני לא אומר להתנגד לעולם. אני לא אומר, תגיד, הקיר לא קיים. גם אני רואה קיר, אני לא נכנס בו. אבל אני זוכר את זה בפרספקטיבה גדולה. שזה גם הכל אחד. שזה גם אני יוצר את הקיר ויוצר את אליעד ויוצר את המחשבה שלו, שאני גם אליעד המצומצם, שאני גם רואה קיר. יש הרבה פרספקטיבות, אז החוויה היא אחרת. אמת פירושו... כן, מה? דברי. לא, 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 דברי. לא, לא אמרתי שאתה תוסיף, אם בן אדם כל דבר נשאר ככה. לא, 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 כן. זה בסדר, זה פסיכי, לא פסיכי, לא קשור, אני פסיכי. כל דבר שבן אדם ישאל, כאילו זה לצאת ממש לא... למה לא? למה לא? אתה לא יכול לחוות את זה בחיי היום שלך כל שנייה, כל רגע לשאול מה האמת. אם בן אדם ישאל מה האמת, אז הוא יחווה שבאמת כל רגע זה נוצר מחדש, אז הוא יחווה את כל הדברים היפים האלה, אבל אם הוא אומר, לא, עזוב, אני אצא פסיכי, תסבול. אז יש פה טלוויזיה? אין פה טלוויזיה. אז אני משוחחת איתכם עכשיו? לא משוחחת איתכם עכשיו. יש רק דרך אחת לגלות. רגע. אני רוצה להסביר לך משהו. נגיד שאת רואה טלוויזיה. זאת אומרת, יש טלוויזיה או אין טלוויזיה, אוקיי? נגיד שאת רואה טלוויזיה, ואת אומרת, יש טלוויזיה או אין טלוויזיה, אוקיי? איך את יכולה לגלות אם יש פה טלוויזיה או אין פה טלוויזיה? איך נגלה אם באמת יש קיר או אין קיר? איך נגלה? התשובה פשוטה. נשאל, מה זה קיר? מה זה טלוויזיה? זה מקום וזמן. מה זה זמן? מה זה מקום? זה אחד. זה אומר שזה גם קיים וגם לא קיים. זה תמיד, אנחנו מגיעים לאותו נקודה. ואם אני אסביר לך מה העניין, העניין הוא פשוט. אני, בוא נספר לך עליי. אני נהניתי בחיים. נהניתי. מיצה את עצמו, אמרת אני רוצה ליהנות יותר, נהנית יותר, עד שמיצה. ואז התחילו הסיבוכים, כי אתה רוצה ליהנות יותר, אתה לא מצליח, ואז אתה עושה חשיבה חיובית, חשיבה שלילית, שיטה כזאת, שיטה כזאת, מה, כל מה שקיים, את כל השיטות. יהדות, נצרות, שני יהדות, שלושה יהדות, של כולם מה שרוצים, כל היהדות שקיים, מה שרוצים, קבלה, הכל, מהרבנים, הדתיים, עם הגמרא, בלי הגמרא, מה שרוצים, הכל. וכמובן שזה לא, תפס. ואז אמרתי לעצמי, אני חייב להיות בטוח במשהו פה. חייב להיות בטוח, כאילו, אתה בונה חיים שלמים, אתה לא בטוח, אתה חייב, אני אמרתי, אני חייב להגיע למשהו שאני יודע שהוא אמיתי. שעליו אני אוכל לבנות. או בן אדם בונה בניין, וזה נקרא בניין באוויר. איך אתה רוצה לבנות בניין אם אין לו יסודות? הבן אדם חי חיים שלמים, והוא לא מבין למה הוא חי, והוא חי חיים שלמים. זה הגיוני. עכשיו, בן אדם שישאל, למה אני חי, למה אני חי, למה אני חי, השתגע. נגיד שהשתגע. אבל עדיף לשאול למה אתה חי ולהשתגע, מאשר לחיות 70 שנה ולא לדעת למה אתה חי ובסוף למות.
זה עוד יותר חמור. הוא לפחות ניסה להביא למה הוא חי, לא הצליח, השתגע, ואז השפזו אותו והוא מת, התאבד, השתגע, קפץ מגג אחרי שנה. אבל בן אדם אחר, 70 שנה הוא חי, 80 שנה, ועובד, ומתאמץ, וזה, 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 והוא לא יודע למה הוא חי. זה נקרא משוגע. בן אדם, מה אני בא לומר? הוא חי חיים שלמים, והוא לא מבין למה, מי, מדוע. בן אדם נגיד מתכנן תוכניות, והוא לא יודע אם יש לו בחירה או אין לו בחירה. הוא מתכנן, מה אני אעשה? אעשה ככה או אעשה ככה? אבל אין לך בכלל בחירה, מה אתה מתכנן? הוא מפחד, פחדים, מה יהיה, מה פה, מה שם, אין לו בכלל בחירה. זה נורמלי. לא, אולי זה נורמלי, זה יותר נורמלי. לא, אני דבר רצינות. עכשיו, מה אני אמרתי? אני אמרתי, אני חייב, כל דבר בעולם יש לך לגביו ספק. יש לי בחירה? אין לי בחירה. אני קיים? אני לא קיים. אני בתוך חלום של מישהו או אני חולם את העולם? כל הזמן יש לך, אמרתי, אני חייב להגיע למשהו שאני אהיה בטוח ממנו, שממנו אני אוכל לגזור את שאר הדברים. כמו שהיה אותו אחד שאמר, אני חושב משמע אני קיים. מה הוא רצה לעשות? הוא אמר, אני חייב משהו אחד להיות בטוח בו וממנו לבנות. אז הוא אמר, אני חושב משמע אני קיים, הוא הניח שזה הדבר הוודאי, אבל זה גם לא ודאי. אולי אתה לא קיים ולא חושב. אני חושב, משמע אני קיים. אולי אתה לא חושב ולא קיים, ולא קיים שום דבר, רק נדמה לך שאתה קיים. ונניח שאתה קיים. האם אתה חושב? אולי מישהו גורם לך לחשוב? יש בזה עוד הרבה עניינים. הם לא חושבים כל הזמן. לא משנה, כן, דוגמה. לא משנה, אני אומר על העיקרון. אני פשוט החלטתי עקרונית עם עצמי, שאני חייב להיות בטוח במשהו. אמרת, אני חי חיים שלמים. קודם כל אני רוצה בטוח במשהו. יש משהו שאנחנו בטוח בו? איך אפשר להיות בטוח במשהו? איך נהיה בטוח? שעוד כל דבר שיש, שאל מי אמר זה נכון, אולי זה לא נכון, מי אמר זה נכון, אולי זה לא נכון, אולי ההפך הוא נכון, אולי אין קיר, אולי יש קיר, אולי אין ואני חושבת שיש, אולי מישהו שולט בי, אולי אני שולטת במישהו, אולי אני יוצרת את אלוהים ששולט בי ואני לא יודעת את זה בכלל. יכול להיות מלא וריאציות. אז אתה מתחיל לשאול, מי אמר יש, אין, אין, יש, שואל, עד שבסוף אתה מגיע למשהו מוחלט. מה זה המוחלט? שנייה. מה שאתה מגיע למוחלט, אז קודם כל יש לך את השקט בלב. זה, או, עכשיו מצאתי את מה שחיפשתי. קודם כל, הגעת למשהו שאתה בטוח בו. אתם מבינים על מה אני מדבר? אף אחד אין לו משהו שהוא בטוח בו, משהו שאתה בטוח בו. דברים, היום חי, חיים שלמים, והולך, מתכנן תוכניות, וספקולציות, ועניינים, והוא לא בטוח בשום דבר. והוא סובל סתם גם כן. כי הרי, אם אני... כי מה זה פחד? פחד זה בגלל שיש לך... אתה לא יכול לפחד בלי לדעת שום דבר. אי אפשר לפחד בלי שיהיה לך בראש תוכניות ורעיונות. אבל אם אתה לא בטוח בהם ויכול להיות שהם לא נכונים, אז אתה סתם סובל. כי נגיד שעכשיו תרשום במה אתה מפחד. תרשום דוגמה, אני מפחד מזה, מזה, מזה. עכשיו, למה אני מפחד? כי אני יודע שככה, ואני יודע שככה, ואני יודע שככה, ולכן אני מפחד. אבל הידיעות האלה שאתה יודע אותן, מי אמר שהן אמיתיות? אולי הן לא אמיתיות, אולי אתה סתם מפחד. זאת אומרת שבן אדם סתם מפחד, סתם סובל. ואיך הגעת למוחלט פתאום? בדיוק היום גם קראנו את זה. רבי נחמן אמר, אם היו יודעים את כל החסרונות והנמנעים של הדבר, היו יודעים אותו למרות שלא ראו אותו מעולם. מה הכוונה? אם ניקח דבר שאי אפשר לראות אותו, ואנחנו נבדוק מה הוא לא, הוא לא זה ולא זה ולא זה ולא זה ולא זה, על ידי האלמינציה, על ידי ההיפוך, אנחנו נגלה מה הוא כן. אני פשוט אמרתי, בוא נבדוק, כל דבר נשאל... זאת אומרת, מה, אתה מצמצם את האפשרויות? בדיוק, עושה צמצום. אתה אומר, אוקיי, קיים, לא קיים, קיים, לא קיים, מה בטוח? מה בטוח קיים, מה בטוח לא קיים? אתה מתחיל לבדוק, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון, כל דבר אולי ההפך, אולי ההפך, כל דבר אולי ההפך. אני רוצה דוגמה. הנה, שולחן, אולי לא קיים. אז מי דוגמה? הנה דוגמה, הנה דוגמה. ועל המענה. לא יודע, תוכיחי שקיים. אני שמעתי את הצפצוף שרון. אני אתן לך דוגמה, עכשיו יש קיר, עכשיו נגיד שעכשיו היית רואה עץ. אני רואה עץ. דוגמה, נגיד שעכשיו יש עץ. את רואה את העץ עומד ליפול עלייך, נכון? עכשיו, את מפחדת שהוא לא ייפול, נכון? כן. עכשיו, למה את מפחדת ממנו? כי את אומרת, יש עץ. כי את יודעת שהוא קיים. כי את יודעת שהוא קיים. יודעת במרכאות שהוא קיים, ואז את מפחדת שייפול, נכון? אבל אם לא היית יודעת שהוא קיים, לא היית מפחדת ממנו, נכון? עכשיו, האם יכול להיות שהוא לא קיים, את רק חושבת שהוא קיים? אולי. זאת אומרת, שאם אנחנו נבדוק ונברר שהוא לא קיים, אולי נוכל לא לפחד ממנו. אז איך נבדוק? נשאל, האם קיים? נבדוק מה זה. ואז איך נבדוק? מה? אנחנו רואים שהוא קיים. אולי לא רואים שהוא קיים, אולי נדמה לך שהוא קיים והוא לא קיים. אולי זה כמו חלום, נגיד.
אולי הוא לא קיים ואת רק חושבת שהוא קיים. אולי את גם לא קיימת, אולי את לא קיימת בכלל ואת רק חושבת שאת קיימת. אולי. אבל אני לא יודע, אולי, הכל אולי. את חובה את האולי? לא. לא, הבנת? כדי לחוות את התשובה, צריך לחוות את השאלה. בן אדם שאומר, כן, אולי אני קיים, אולי אני לא קיים, ולא אכפת להמשיך לאכול פיצה, אז הוא בסדר, אז הוא... איך הוא יגיע למה שיש מאחר כך? איך הוא יגיע לחוות האחדות של הקיים, לא קיים? אם בן אדם, אין לו את השאלה, השאלה היא האחיזה של התשובה. זה רמז? לא? זה לא רמז. אני מדבר ברצינות, אם בן אדם שואל שאלה, וזה לא מטריד... אתה אחיזה מזה שאתה יודע שמשהו קיים, אז מזה נובעת השאלה? תבין, חוויה זה תוצאה של הבנה, נכון? כן. חוויה זה תוצאה של הבנה, והבנה זה תוצאה של ידיעה, מידע. והידיעה, איך אתה יכול להחזיק את הידיעה בתוכך? על ידי השאלה, איך תופסים תשובה עם שאלה? איך תופסים מידע? עם רצון לתפוס אותו, השאלה. בן אדם שאומר, אני חייב להבין אם אני קיים או לא קיים, אבל הוא באמת רוצה להבין את זה, אז הוא יצליח, אז הרצון שלו להבין אם הוא קיים או לא קיים, הוא הצוות, הוא המחזיק של התשובה שהוא קיים ולא קיים בו זמנית, ואז הוא יחווה את זה. אבל אם בן אדם אומר, אני רוצה לדעת אם אני קיים או לא, וממשיך הלאה, אז הוא לא באמת רוצה לדעת, אז איך הוא יחווה את התשובה? כן. אבל הרצון שלי... לרצות, הוא תלוי בי? תבררי את זה. אם היית בטוחה שהוא לא תלוי בך, לא היית שואלת שאלה. אם היית בטוחה שהרצון שלך לא תלוי בך, לא היית שואלת אותי עכשיו שום דבר, למה לא? כי אתה יודעת שבכל מקרה זה לא משנה, אני יכול לדבר מה שאני רוצה. בכל מקרה הרצון שלך לא תלוי בך. ומישהו מחליט מה תחשבי, תדעי, תרגישי, תדעי, לא משנה. אז אם את שואלת, זאת אומרת שיש לך ספק. אבל הנה, למשל שהייתי, שהתבוננתי וראיתי שאני כאילו, יש מישהו מתבונן, אז לא תמיד הייתי יכולה להיות איתו. זאת אומרת, לפעמים זה ברח. זאת אומרת שזה לא תלוי בי גם. את תבדקי, לא, אבל זה בטוח לך שזה לא תלוי בך או שאת לא יודעת. תקשיבי, תקשיבי. העובדה שזה לא תלוי. תנסי, את חווה את זה? אולי זה תלוי בך. פעם כך, פעם כך. אולי זה תלוי, אני אסביר לך למה, כי יש לך ספק. אולי זה תלוי בך, ואת לא יודעת שזה תלוי בך. הבנת למה? אולי זה תלוי בך, ואת יכולה לשלוט בזה, ואת לא רוצה מספיק לשלוט בזה. אולי. מה הבנת? לפי מה שאני רואה, זה לא תלוי בי. את הבנת מה הבעיה? אמרת לפי מה שאני רואה. את לא אמרת, זה לא תלוי בי. יש זה לא תלוי בי? ואז חווים את זה, ויש לפי מה שאני רואה, או לפי מה שראיתי עד עכשיו, זה לא תלוי בי. אתן לך דוגמה. לפני 3 שנים, גם ראית שזה לא תלוי בך? לא. לא. את יודעת מה זה אומר? עכשיו, את רואה שזה לא תלוי בך? חלק מהדברים. את יודעת מה זה אומר? שיכול להיות שבעוד 3 שנים תראי שזה כן תלוי בך. יכול להיות שבעוד 3 שנים אחר כך תראי שזה לא תלוי בך. הבנת? כשאתה מגיע למוחלטות, זאת אומרת, תקשיב, זה ככה וזהו. אין פה, אפשר, אני לא יכול לראות מחר אחרת. כי הגעת לקצה האחרון. אבל איך זה שמגיעים למצב שכמו שאומרת שזה קורה לכולם, למי שחוקר, שלפני כמה שנים חשבנו שזה תלוי בנו, אחרי כן הבנו שזה לא תלוי בנו, ופתאום... לא הבנתי את השאלה. הזגזוגים האלה, זה מתנדנת בין הידיעה שאני כן המחשבה של הידיעה שאני בוחרת לידיעה שאני לא בוחרת. מה השאלה בעצם? איך מתקדמים לשלבים... על ידי זה שנמאס לבן אדם לזגזג. כן, אבל רוצה שאני אגיד לך את הפתרון? יש דבר שתמיד עובד, מי שסובל מספיק מגיע לזה. עכשיו תבחרי, את רוצה אם לסבול מספיק או בלי לסבול מספיק. יש לך ברירה, אני רק... מה לעשות אם לא סובלים? אני לא יודע, מה אני יכול לעשות? אני לא המחוקק, זה חוקי המשחק. אם מספיק רע לך, אין לך חשק לעשות שום דבר, אז אתה מחפש את האמת, אתה מבין ואז טוב לך. עכשיו, למה בכל זאת צריך אותי? כי אני חוסך לבן אדם את החיפוש. אני אומר לו, תקשיב, מי יהיה לך רע? תחפש שם. כי אני נגיד שהיה לי רע, לא ידעתי איפה לחפש. רבי נחמן אמר, שתבין את כל מה שאתה יכול להבין, תבין את מה שאתה לא יכול להבין. זהו. לא אמר שום דבר מעבר לזה, שום דבר. אז אמרתי, טוב, אם זה מה שהוא אמר, אז עכשיו אני אתחיל לבדוק מה אני יכול להבין שאני לא מבין. יש מולי קיר, אני שונה ממנו, לא שונה ממנו. אני אתחיל לבדוק דבר דבר.
דבר דבר לבדוק, עוד דבר, עוד דבר, עוד דבר. אמרת, כשתגיע ותבין את כל מה שאתה יכול להבין, תבין את השכל החדש ותסתדר. אבל הוא לא אומר מה, איך, כלום, רק אמר. אבל הוא הזהיר מאוד על השקר. כל הליקוטי מוהר"ן מלא על השקר, לא לשקר, לא לשקר. להיות אמיתי כחוט השערה, ממש. תחשבי שעכשיו יש בחלל החיצון שערה, עכשיו את צריכה לזרוק אבן שתפגע בשערה בחלל החיצון. כמה את צריכה לדייק? העניין הוא שבכל הרצאות חוזרים, או מי שקורא את המאמרים וכולי, מגיעים להבנה שהזמן והמקום עשוי מכלום, כן? מאין מקום, אין זמן, שזה אותו דבר. ואתה טוען שבהבנה הזו לא תסבלו יותר ואפילו תתחילו ליהנות. בהבנה שזה אחד, לא בהבנה שזה עשוי מכלום. זה אחד, כן. קודם כל שזה עשוי מכלום, ושהיש והאין זה אחד. אני אחדד. קודם כל להבין שלפניהם יש אחד, שזה נקרא מחויב המציאות, ושזה כאילו נקרא מחויב המציאות, ואחר כך להבין שזה גם אחד. לא רק שהזמן והמקום עושים מכלום, אלא שזה גם כלום וגם זמן ומקום, בו זמנית, אחד. כי אז אם אתה חווה את זה, אתה איננו. אתה גם קיים וגם לא קיים, אתה הכל. כאילו זה משהו אחר בכלל. אז יש משהו שמתפספס בהבנה, כי אני מבינה את זה ועוד אנשים שאני שוחחת איתם מבינים, ועובדה שכן שמה? ממשיכים לחיות... רגיל כביכול, לא להיות בהבנה של... אני אתן לך תשובה. אתה אומר תמיד, אם באמת תבינו את זה, אז זהו. כן, כן, אני אתן, תראה. הדתיים אומרים, אם אתה סגר וככה עבר משיח, אם הוא לא בא, אומרים, אתה לא מספיק צדיק. ואין דרך לבדוק את זה, נכון? אין דרך לבדוק. אז מה זה מספיק צדיק? איך לבדוק? אז אני אתן לך איך לבדוק. כל מחשבה, כאילו, את אומרת, אתה אמרת שאם נבין את זה, נהיה מאושרים. הנה אני מבינה את זה, אבל לא מאושרת, נכון? אז אני אשאל אותך שאלה, האם את מבינה איך כל הדברים בעולם מחוברים לכלום הזה? מה הכוונה? אני אסביר לך מה הכוונה, אה? אסביר לך מה הכוונה. דוגמה, כשאת עכשיו יושבת בבית, את חושבת על המקום ועל הזמן. זאת אומרת, אוי, ליד אסביר באמת שזה עשוי מאין מקום, מאין זמן וזה אחד, נכון? אבל להגיד, עכשיו את הולכת דורם הולך קיר. את באמת זוכרת שהקיר הזה הוא כלום? על הכל, כל הדברים בעולם. כל הדברים אין שום... נגיד שכן, טוב, תגידי שכן. לא, לא על הכל, אבל הרוב כן אני אומרת, אה, אולי זה לא קרה. הבנת, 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 הבנת. אולי זה לא קרה. אני אתן לך דוגמה, עכשיו יבוא מולך אריה, תפחדי ממנו? כן. יפה, הבנת למה? כשאת רואה מולך את האריה, כשאת רואה מולך את האריה, את זוכרת שהוא כלום? את זוכרת שאת כלום? אני זוכרת ועדיין מפחדת. את לא באמת זוכרת. אז במה את מפחדת? מה זאת אומרת? אני טוען שאם ההבנה הזאת ממלאת אותך, אז את לא יכולה לפחד. מה את מפחדים? כי זה עדיין גם יש לו. למרות, למרות, למרות שהחוויה הזאת... מאריה ומאש, נו. מה זה עכשיו קשור? אני אבל לא אפחד, אז מי? זה לא משנה עכשיו, זה לא משנה. אני מדבר על העיקרון. אם היית, את חייבת להבין, יש פה משהו רציני. אנחנו חיים חיים שלמים. השאלה, מה אתה מבין? אם אתה מבין שזה הכל לא אמיתי, אז אתה לא יכול באמת לפחד, אתה לא יכול באמת לסבול. עכשיו יבוא מישהו ויגיד, אז אתה גם לא יכול באמת ליהנות. נכון? אתה לא יכול באמת ליהנות מה שנקרא ליהנות. אבל אתה יכול ליהנות מדבר אחר, ליהנות מאיזה משחק יפה זה, לא ליהנות מזה שאתה נקשר למשהו. כי זה לא, זה סתם, זה לא רציני. ליהנות מהחוויה של הפלא. אם היה לך שכל, ופעם אחת באמת היית מבינה, את הדבר הכי לא הגיוני, מבינה שהכל זה אחד, מה זאת אומרת הכל אחד? כאילו תדמייני אותך, תדמייני את הקיר, ותדמייני ששניכם נמצאים באותו מקום, כל הזמן, וגם נמצאים בכל המקומות בו זמנית. תחשבי שיש בכל העולם רק אותך, ובכל העולם את לא נמצאת בשום מקום, ושכל ההפכים זה אחד. הכל אחד, כל שלא יהיה לך שום הבדל בין שום דבר לשום דבר, בשום צורה, בשום צורה, בשום מקום. אם היית מבינה שזה באמת ככה, שהמציאות שלנו היא באמת ככה, מה זאת אומרת באמת? שהיא באמת עשויה מהדבר הזה, אז את לא יכולה אחר כך ברצינות לפחד במשהו. רגע, זה לא חוויה? אה? זה לא חוויה? זה רק הבנה, זה הדבר הזה? תביני. את שאלת, האם זה הבנה או חוויה, נכון? כן. התשובה פשוטה. נגיד שאני אגיד לך שזה... חוויה. למה זה לא יהיה נכון?
כי אם אני אגיד לך שזה חוויה, זה בעצם הפרדתי את זה מההבנה. כאילו זה מחוץ לשכל. וצריך גם את השכל וגם את החוויה. זה מקום שבו אין הבדל בין חוויה להבנה, זה אחד. אבל אתה טוען שברגע שבאמת מבינים את זה, אז החוויה משתנה לחלוטין. למה? אז יש חוויה. עם ההבנה יש חוויה. אבל למה? לא, אבל בקצה, אבל למה? אבל למה? אני אסביר לך למה. שאת אומרת שולחן, את רואה שולחן. כן. אני רוצה, לא רוצה, בריא, חולה, כל שאר הסיפורים, בסדר? אבל אם היית מבינה שזה אחד, אתן לך דוגמה. בן אדם אומר, אני רוצה לאכול, אני רוצה נגיד... לשתות את זה ולא רוצה לשתות את זה, אוקיי? אבל אם הוא היה מבין ששניהם בריאים באותה מידה, שניהם טועים באותה מידה, אז הוא היה חווה אחרת את הנפרדות. נכון? עוד פעם אני אסביר. בן אדם נגיד רואה שני בקבוקים, אחד בצבע סגול, אחד בצבע לבן, בסדר? ובשניהם יש את אותו משקה. והוא אומר, אני רוצה מהסגול דווקא. אבל אם הוא היה יודע שבסגול ובלבן יש את אותו דבר, אז הוא היה חווה את ההפרדה של הלבוש החיצוני, של הסגול או של הלבן, בצורה אחרת. נכון שזה בצבע סגול, נכון שזה בצבע לבן, אבל זה אותו דבר. זאת אומרת, יש לו עדיין נפרדות, אבל הוא, בגלל שהוא מבין שזה אחד, אז שהוא אומר אני רוצה מזה, הוא אומר אני רוצה מהסגול או רוצה מהלבן, הוא חווה אחרת את ההפרדה. אם באמת היית מבינה שכל הדברים הם אותו דבר בסופו של דבר, דוגמה, נגיד בן אדם נגיד מפחד נגיד להיות עיוור, אוקיי? אם נגיד בן אדם היה מבין, שאם הוא יהיה עיוור, הוא יהיה מאושר באותה מידה. אז גם אם הוא היה אומר, אני לא רוצה להיות עיוור, הוא לא היה מפחד מזה כל כך, כי זה אותו דבר. זאת אומרת, הוא עדיין יש הבדל אצלו בין עיוור ללא עיוור. הוא עדיין נמצא בתוך הפרדה. זה עיוור, זה לא עיוור. אבל הוא מבין שזה אותו דבר. ויש בזה רמות עומק. ובקצה האחרון זה אחד ממש. בקצה האחרון אין חוויית מציאות רגילה. אוקיי, אבל אני אומר עוד פעם, הנפרדות חווים אותה אחרת. אם בן אדם, דוגמה, אומרים לו, הוא נמצא בבית כלא, אומרים לו, טוב, מעבירים אותך לבית כלא אחר, והוא יודע ששם זה בית כלא גרוע באותו מידה, אז זה לא, הוא לא מתרגש מזה, ולא לא מתרגש מזה, זה אותו דבר. נכון, אותו דבר. עכשיו, זה לא מפחד על בית כלא, גם יכול להיות על דבר טוב. אילו אנחנו מקדמים אותך בעבודה, אבל הוא מבין ששם ופה זה אותו דבר. אם בן אדם באמת היה קולט שזה אותו דבר, ושכל דבר הוא הסיבה של עצמו, ושמצד האמת, כל דבר הוא התכלית של עצמו. וכו' וכו' וכו', אז כל חוויית המציאות שלו הייתה משתנה. אם בן אדם קם בבוקר ומשקר את עצמו, ואומר, צריך לחיות, וזה הכי חשוב לו בחיים זה לחיות, או צריך להיות בריא, או צריך זה, צריך שם, אז הוא סובל בהתאם. אבל אם הוא יודע שמצד האמת זה אחד, וכרגע הוא חווה משהו מסוים לחיות, אז חי. אז הוא חווה את זה אחרת. נעשה הפסקה כמה דקות, ונמשיך. תודה. אוקיי, אז מה שבעצם את שואלת, אתם שואלים, איך בעצם אפשר לשמור על שפיות במרכאות, עם רצף השאלות הזה, נכון? לחפש את האמת, אולי ההפך נכון, לא נכון, וכו' וכו', נכון? עוד שאלת המפתח. והתשובה היא פשוטה. תמיד התשובה פשוטה. כשרוצים, קודם כל כעיקרון, כשרוצים מגיעים. אין בזה פשרות, אין פה פשרות. זה לא דמוקרטיה. ככה זה עובד. או שאתה מבין, או שאתה סובל. אין מה לעשות. קודם כל, כעיקרון, אני נותן לך את התשובה שאין מה לעשות. חייבת לבחור. האם את מוכנה לאבד את הכל, כולל הכל, תמורת להבנת המציאות, או לא? אם לא, אז בסדר, לא חייב להבין. אפשר לא להבין ולסבול. קודם כל, כעיקרון, בינם שבאמת תרצה להבין, יבין. שאלה, מה חשוב לך יותר? חשוב לך יותר להבין, או חשוב לך יותר להישאר שפוי? מה חשוב לך יותר? זאת האמת, זה המבחן. מה אתה רוצה? אתה רוצה לדעת את האמת, או שאתה רוצה להישאר שפוי? מה אתה רוצה? אנשים רוצים להישאר שפוי. בסדר, אז הם שפויים. הם שפויים, הם סובלים. בסדר גמור. האם זה שפוי שבן אדם לא מבין למה הוא חי והוא חי? בעיניי, הוא לא שפוי. ארבעה נכנסו לפרדס. אחד נכנס לצם בשלום, אחד השתגע, אחד מת, ואחד כפר. רבי נחמן אומר, גם מי שמת וגם מי שהשתגע, הם נקראים עובד אלוהים. זאת אומרת, כי אם אתה, נגיד שניסית ולא הצלחת, אתה לפחות ניסית. אבל זה יותר טוב מאחד שהוא סתם חי. סתם חי. מה ההיגיון בזה? זה לא הגיוני. אתה סתם חי, אתה לא מבין למה אתה חי.
אחר כך אתה חוזר לעוד סיבוב, ועוד סיבוב, וזה, מה העניין? מה התכלית בזה? זה תשובה א', התשובה א' היא חד משמעית, בן אדם צריך להיות נחוש, ולא לפחד כלל. הבן אדם מפחד, אולי נשתגע. נניח שתשתגעי, מה יקרה לך? שתגעי נגיד, מה יקרה? יש שתי אפשרויות, או שתהיה מודעת לעצמך, או שלא, נכון? אם את לא מודעת לעצמך, מה אכפת לך? תגיד שעכשיו תשתגעי, ולא תהיה מודעת לעצמך, לא תזכרי איך קוראים לך, לא תזכרי מי, את לא תדעי כלום. אכפת לך? שולברט, מה אכפת לך? שולברט צינות. לזמן שנמצאים במודעות, זה כן אכפת. למה? ברמה הלוגית, מה אכפת לך? כשרואים מישהו שהוא... אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך... מה? אני אתן לך דוגמה. אכפת לך אם בעוד 100 שנה תהיה פה שריפה? לא. את לא פה, נכון? אז מה אכפת לך אם אומרים לך שתשתגעי לגמרי, ואת לא יודעת מי את, מה את זה, מה אכפת לך שזה יקרה? ויקחו והשפזו אותך בית משוגעים. מה אכפת לך, ואת לא יודעת מי את בכלל. כי אם את יודעת מי את, אז לא השתגעת, נכון? ואם את לא יודעת מי את, אז מה אכפת לך? מה את אומרת? לא, לא, אני מדבר ברצינות. זה הגיוני שזה לא צריך להיות אכפת. מה ש... אבל כרגע, במצב של תודעה... למה, למה? מה הסיבה? האם זה אמת הפחד הזה? לא. לא בהכרח. ומה האמת? לא, בהכרח שהוא שקר. יש שתי אפשרויות. בן אדם אומר, אני מפחד להשתגע, יש רק שתי אפשרויות. או שתישאר מודע לעצמך, או שלא תהיה מודע לעצמך, נכון? אם אתה לא מודע לעצמך, מה אכפת לך? הוא אומר, כן, אבל אז אני לא יודע מה עם אשתי, מה עם הילדים, ומה יהיה איתי. ואתה כבר לא קיים, אתה כבר בתודעה אחרת. מה זה? נגיד, את מפחדת שאולי השכן שלך ישתגע? לא, כי אני רוצה שכן שלי, מה אכפת לי? שישתגע, ישתגע, זה עניין שלו, נכון? אם עכשיו את משתגעת, והתודעה שלך מתחלפת לגמרי, זה כמו השכן שלך, מה אכפת לך מה איתו? מה, זה בעיה שלך? זה לא עד בכלל. זה כאילו מחקו אותך, ועכשיו זה מישהו חדש. מה, אז הנה נך, מה יהיה איתו? זה א', עכשיו, אם את עדיין מודעת לעצמך, אז לא השתגעת. אז את עדיין שפויה. אני עכשיו אספר לכם משהו בסיפור. ואם אחר כך תשאלי את השאלה עוד פעם, אז אני אתן לך תשובה נוספת, כי אם אני אזכור. אני אספר לכם משהו בסיפור. אני לא ידעתי אם אני קיים או לא קיים. אמרתי, קיים, לא קיים, קיים, לא קיים. ואז, כשנכנסתי לשאלות האלה של אני קיים, לא קיים, כולם שואלים את זה. אבל הגעתי לאיזו נקודה שהבנתי שאם אני באמת אשאל את השאלה, אז אני באמת יכול לא להרגיש שאני קיים, ואז אני באמת אמחק. כי כולם שואלים, אני קיים, אני לא קיים, אני כן קיים, אני חושב אני קיים. בזה הוא סגר את השאלה. אבל אני הגעתי לכזה דרגת שאלה, יכול לסובב את זה לפה? לא נמצא. אבל אני הגעתי לכזאת עוצמת שאלה, שאני בעצם הרגשתי שאם אני ממשיך לשאול, אז יכול להיות שאני באמת לא יהיה קיים, כאילו עכשיו זה על אמת, זאת אומרת, זה לא סיפורים, באמת יכול לא להיות קיים. ומה שבעצם קרה, זה שאמרתי לעצמי, או, הנה המבחן לבדוק אם אתה קיים או לא. כי אם אתה קיים, אתה תמיד תישאר קיים. כי משהו שהוא באמת קיים, אי אפשר להעלים אותו. כאילו משהו שהוא באמת קיים, אי אפשר להעלים אותו. אמרתי לעצמי, זה המבחן לבדוק אם אתה באמת קיים או לא. אתה עכשיו תנסה להעלים את עצמך, ואם זה יגרום לך לא להיות קיים, זה אומר שאתה לא באמת היית קיים. זה אומר שאתה כאילו היית קיים. ואם תישאר, זה סימן שבאמת, כאילו, זה הדרך לבדוק. זה כמו בוא נבדוק אם הדבר הזה הוא אמיתי או לא, ננסה לחסל אותו. אם הוא יישאר הוא אמיתי, אם לא הוא שקר. זה בעצם מה שאני עשיתי, הטלתי ספק בכל דבר, ואתה מפחד. למה אתה מפחד? כי יכול להיות שאתה לא תהיה קיים בכלל, לא בכאילו, לא בזה, באמת לא תהיה קיים. כי אתה באמת מטיל ספק על אמת בקיום של עצמך, אבל אמרתי, זה הדרך לבדוק באמת אם אני קיים או לא. בוא נראה מה יקרה. אם אני יטיל ספק באמת, ואני אעלם, בסדר, אז אני לא באמת קיים, מה זה משנה? נעלמתי, כי גם לפני כן לא הייתי משהו רציני. רבי נחמן אומר שמי שלא חזר בתשובה שלמה, אין לו הוויה, הוא לא קיים בכלל. הוא חושב שהוא קיים, הוא לא קיים. זאת אומרת, להטיל ספק, זאת אומרת שכמו שהתהליך של לשאול שאלות זה להטיל ספק? כן. לשאול שאלות, יש סוג של שאלות. זה בדיוק ההפך מחשיבה חיובית.
זה ההפך מכל, זה גם ההפך מחשיבה שלילית. זה ההפך מכל הגדרה. זה הצורת חשיבה שמובילה אותך לאמת? כן, אבל להטיל ספק אמיתי. להטיל ספק אמיתי זה אומר ש... אולי ההפך נכון. מי אמר, אולי הפוך. עד שתגיע להשתוות, שתראה שזה באמת אחד. אתה רואה את דוגמה? כל דבר. של השאלות. אני אתן לך דוגמה. עכשיו אני... שתשאל ותשאל. אני אתן לך דוגמה. עכשיו אני אתן דוגמה, ואני בעצם יענה למה שאת שאלת קודם. את אמרת, איך אפשר לעשות את זה בלי להשתגע, נכון? אז התשובה היא שמי שמפחד להשתגע, יכול להשתגע לאט לאט. מה הכוונה להשתגע לאט לאט? כאילו, אתה אומר, אני לא יכול לבת אחת לטפס, לקפוץ לשם. אז תתחיל לטפס לאט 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 לאט. מה זאת אומרת פרקטית? כל תחום בחיים, יש משהו בחיים שמציק לך, עכשיו נענה לך. ואז תבין איך זה רלוונטי לאט לאט, לנושא של להטיל ספק קיים לא קיים. יש משהו בחיים שמציק לך? מי אני? אוקיי. אז זה הדבר האחיד שמציק לך? כן. שום דבר אחר לא מציק לך? לא יודע, אני שואל. זה גם הוא מצבך טוב. כי כבר במתקדמים. עכשיו, מה מציק לך? מה השאלה? מי אני באמת? מה זאת אומרת? מה אכפת לך מי את באמת? מה זה עניינך? או שלא חשבת על השאלה הבנאלית הזאת? מה זה עניינים? מה אכפת לך מי את? אני לדוגמה לא אכפת לי מי אני. מה אכפת לי? מי אתה? לא יודע, לא בעיה שלי. שגילית. מה זה משנה מי אתה? מה זה משנה מי את? יש לי רצון לדעת מי אני. למה? זה לא בשליטה שלי. יש רצון בתוכי שרוצה לדעת. איך את יודעת שלא? רק תקשיבי, תעצרי. את רוצה להתחבר לחשיבה שלי? תיזהרי מלשקר. אמרת, זה לא... אמרת, מה אמרת? אמרת, אני רוצה לדעת מי אני? בסדר, רוצה לדעת מי אני. אמרת תכף, למרות שגם זה לא בטוח שזה נכון. אולי את רוצה משהו אחר, ואתה חושבת שאת רוצה לדעת מי את. אבל עכשיו שיקרת. מה שיקרת? שאמרת, זה לא בשליטה שלי. הבטוחה בזה במוחלטות, במוחלטות מוחלטת שזה לא בשליטה שלך. את האמת, אל תשקרי, לי את, תראי, לי את לא יכולה לשקר, וגם לעצמך את לא יכולה לשקר, וגם למציאות את לא יכולה לשקר. כי המציאות, המציאות נוקמת בשקרנים, הם סובלים פשוט. עכשיו, אמרת, זה לא בשליטה שלי, נכון? זה אמת או שקר? יש בתוכי רצון שאני לא שולטת. תתרכזי במה שאני מדבר עכשיו. את אמרת, הוא לא בשליטה שלי, נכון? הרצון? אמרת הרצון לדעת? לדעת מי אני? כן. אמרת הוא לא בשליטה שלי? כן, אמרת יש לי זה... רצון שאני לא שולטת, שהוא נמצא שם. תתרכזי. כן. יש פה, תתרכזו. יש פה שני חלקים במה שהיא מספרת. היא אומרת, יש לי רצון, והוא לא בשליטה שלי. יש פה שתי פיסות מידע. אחד, יש לי רצון, שתיים, הוא לא בשליטה שלי, נכון? שתי פיסות כן. מידע. עכשיו, שתיהם צריך להטיל ספק, האם באמת יש לי רצון? האם באמת הוא לא בשליטה שלי, אבל אני רוצה שתשימו לב למשהו, ואם היא תחקור, היא תגלה שאין לה רצון, ושזה בשליטה שלה וכו' וכו'. אבל בואו תתרכזו. יש לי רצון, זה עובדה. יש לי רצון. כן. בשליטה שלי או לא בשליטה שלי, זה לא עובדה, זה פירוש. נכון. יש שולחן. הוא יצר אותו, זה פירוש. זה לא עובדה. את אומרת, יש לי רצון. עכשיו, אני אומר, תשאלי, האם יש לי רצון? ואז תטילי ספק בהכל ותגלי שבכלל אין לך רצון ולא קיים וכן קיים והכל זה אחד. בוא נשאל. רגע, חכי רגע. אבל אתם אומרים שזה דבר גדול. אז אני אומר, קודם כל תעשי הפרדה בין העובדות לבין הפירוש של העובדות. את אומרת, יש לי רצון לדעת מי אני, ואחר כך אמרת, וזה לא בשליטה שלי. לא בשליטה שלי זה דבר שאת לא בטוחה בו. עכשיו, אני מסביר לך, כל הקו חשיבה שלי זה לא לשקר בכחות השערה. למרות שמה ששיקרת, זה לא כחות השערה, זה שקר הרבה יותר גדול. להגיד, זה לא בשליטה שלי, זה שקר מאוד גדול. מאיפה דעת שלא בשליטה שלך? אז אתה חושב שהוא בשליטה שלי? שואלת אותי? אני צריכה לשאול את עצמך, לא אותי. אז הוא בשליטה שלי? אז אני יכולה להפסיק אותו. אולי את יכולה... למה יש לך את הרצון הזה? אולי את יכולה ואת לא רוצה. אני לא יודע. ברור שאת לא יודעת. אם היית יודעת, לא הייתה שאלה, אבל אני מסביר לך עוד פעם. את חייבת להחליט שאת כופרת בכל אמונה בעולם. מה זאת אומרת? אני לא מאמינה בשום דבר בעולם.
להגיד, זה לא בשליטה שלי, זה נקרא להאמין, כי את לא בטוחה בזה. נכון או לא נכון? בשליטה שלי זה גם להאמין. נכון? כי אולי זה רק נדמה... נגיד שעכשיו יש אש ואת מחבא אותה, זה בשליטה שלך? את יכולה להגיד, את יכולה להגיד, כן, זה בשליטה שלי. אולי זה מישהו גורם לך לחבות את האש, זה לא בשליטה שלך, אולי את רק רובוט. אולי. זאת אומרת, כי מה את אמרת? את אמרת, כי אם הייתי, כי אם זה היה בשליטה שלי, אז הייתי מפסיקה את זה. כן. אבל זה לא נכון, ואם את מפסיקה את זה, זאת אומרת שזה בשליטה שלך? יכול להיות בן אדם שיש אש, וזה בשליטה שלו להפסיק, והוא לא מפסיק, מסיבה כלשהי, ויכול להיות בן אדם שמפסיק, וזה לא בשליטה שלו, הוא רובוט. זאת אומרת, העובדה היא שהפסקת או לא הפסקת את האש. אבל זה שהפסקת או לא הפסקת, זה לא אומר אם זה בשליטה שלך או לא. זה שעשית משהו, זה לא מושתה שהיכולת היא שלך. נגיד לגבי אלוהים. אלוהים הוא כל יכול, אומרים. למה? תראה מה הוא ברא. איך שהוא ברא, זה מה שהוא יכול לברוא את זה. זה לא מה שהוא יכול לברוא הכל. לדוגמה. מה שאני בעצם בא להגיד, צריך להתחיל לזכך את המחשבות. יש לך בראש מחשבות. אני רוצה משהו. זה לא בשליטה שלי. תתחילי לא לשקר, להיות אמיתית. מה האמת? זה בשליטה שלי או לא? ואם את לא יודעת, מה האמת? שאת לא יודעת. אם את לא יודעת, תגיד, אני לא יודעת. זהו, זה מסובך. אני ממשיכה הלאה. אוקיי. את הבנת איך ממשיכים הלאה? מה הבנת עד כאן? שאני לא יודעת. לא. את עכשיו נאחזת בלבוש החיצוני. מה זאת אומרת? את מסתכלת עכשיו, את כאילו חושבת שאני, את חושבת שאני עכשיו מדבר איתך אם זה בשליטה שלך או לא. אבל אני לא מדבר איתך על זה. ולכן שואלת אותי איך ממשיכים עליי, אני לא מדבר איתך, אני מדבר איתך על נושא אחר, על הגישה שלך. הגישה שלך צריך לשנות אותה. שאם כל דבר פשוט תהיה אמיתית עם עצמך, את לבד תתקדמי קדימה. את לא צריכה לשאול אותי מה הלאה. אם תחליטי החלטה, מעכשיו כל מחשבה שיש לי בראש, אם אני בטוחה בזה, אני בטוחה בזה. אם אני לא בטוחה בזה, לא בטוחה בזה. לא בטוחה בזה ויש לי ספק. זה עצמו, תתקדמי קדימה, את תראי שהכל אחד. זה התשובה. את שואלת אותי, מה קדימה? קדימה? קחי את כל מה שאת יודעת על עצמך. אני קיימת, יש לי מחשבות, חושו, בשליטה שלי, לא בשליטה שלי. ואל תשקרי לעצמך. מה הבנת? אתה רואה לי שבאמת, אולי הרצון הזה לדעת מי אני, הוא בא מהמידות של אנשים. זה מה שגילית גם בפעם הקודמת, על הרצון לדעת את האמת. נכון, אני שכחתי, ועכשיו עוד פעם זה. אני שאלתי אותך שאלה בסיסית. בואי עכשיו, קודם כל, את הבנת איך זה, מה שאמרתי לה, איך זה עונה לשאלה שלך? כן. מה הבנת? פשוט להיות ישר כחוט השערה. לא, לא, אבל לא, זה לא נכון, זה לא כחוט השערה, כי זה הקדמות. כחוט השערה זה בסוף, זה על השורש, יש או אין. כחוט השערה זה רק בשורש, אתה שואל אם זה יש או אין, זה כחוט השערה. כי אתה עדיין מזגזג, כי היא הייתה צריכה לשאול, לא רק אם זה בשליטתי או לא, האם אני רוצה את זה או לא. מה אמרתי קודם? קח את הרצונות, האם אני באמת רוצה את זה? אני רוצה לדעת מי אני. האם אני באמת רוצה לדעת מי אני? למה אני רוצה לדעת מי אני? למה את רוצה... זה מה שאמרתי, דוגמא, תבדקי את הרצונות שלך. אני באמת רוצה אותם? מה אני רוצה? אוקיי, אז הגעתי למסע... רגע, שנייה, רגע, את הבנת איך זה עונה, אבל... בסוף, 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 אם תתחילי להיות אמיתית ואמיתית ואמיתית, בסוף תגיד, יש או אין, יש או אין, אה, זה אחד. ואז הסתדרת, ואז לגמרי הסתדרת. אז שם זה כחוט השערה, עכשיו אנחנו לא כחוט השערה, עכשיו אנחנו בונים שלבים. פשוט לדברים הפרקטיים, כל דבר ודבר, אמת, לא אמת, האם זה קרה או שאני רק חושבת שזה קרה, האם זה עובדה או רק פרשנות. זה הגיע אצלי כבר למקום שאני שואלת, יש או אין, אבל גם ברמה... בסדר, בכל דבר ודבר. נכון, אבל גם ברמה הפשוטה של היום-יום, זה פרשנות שלי או אמת. כן, אבל שימי לב שזה נקרא שקר, להגיד ברמה הפרקטית, כאילו לעשות הפרדה... כל דבר שזה הפרשנות שלי, זה לא אמת? זה לא בהכרח אמת. אוקיי. נכון או לא נכון? נכון, כי בעצם זה פרשנות. דוגמה. יש משהו שכשאתה נזכר בו על עצמך, זה גורם לך להרגיש טוב? כן. מה לדוגמה? שהצלחת במשהו? הצלחות, כן. יפה, עכשיו תראה למה זה שקר. למה זה שקר?
נגיד שהצלחת, מה הצלחת לדוגמה? סתם דבר, תן דוגמה כללית. סתם, לא יודע, הצלחתי להיות, הצלחתי בעסקים. הצלחת להגיד בעסקים, אוקיי? עכשיו שים לב. אם הייתי אומר לך שהשכן הצליח בעסקים, זה אגב גורם לך להיות להרגיש גאווה? תחושה טובה מזה שהשכן הצליח? על עצמי לא. מה? על עצמי לא, אולי... אם הייתי אומר לך שהוא הצליח... שמח בשבילו. לא, לא, זה היה גורם לך, או כמה אני מוצלח, הנה הוא הצליח. לא. לא, למה לא? כי אתה אומר, זה הוא הצליח, מה זה קשור אליי, נכון? נכון. עכשיו, זה נקרא שקר. למה זה נקרא שקר? אני אסביר לך. זה שהצלחת, נגיד שהרווחת בשנה שעברה 10 מיליון דולר בעסקים, דוגמה. אתה נזכר, אומר, איך הצלחתי, נכון? עכשיו תתרכז. מבחינה עובדתית, האם הרווחת בשנה שעברה, נגיד שכן. מבחינה עובדתית, האם הרווחת בשנה שעברה 10 מיליון דולר? כן. כן. יפה. אבל האם לך מגיע הקרדיט על זה שהרווחת את 10 מיליון דולר? אולי זה, אולי אתה רובוט שמישהו גרם לך להרוויח את זה? הבנת? זה העובדה היא... לא, עוד פעם תסתכל, שבן אדם אומר... שאתה שואל את השאלות האלה. מבחינה עובדתית, האם הרווחתי את הכסף? האם הצלחתי במבחן? כן. כן. נגיד שכן, למרות שזה לא נכון. אבל נגיד שכן, רגע, תקשיבו, תתרכזו. נגיד... אבל הוא יכול להגיד, התאמצתי קשה. אתה רובוט שהם עשו לו, התעללו בו, עשו לו לעבוד קשה, זה לא אתה בכלל. עכשיו, רגע, עכשיו, כמו שאם השכן שלך הרוויח 10 מיליון דולר, אז אתה לא אמור להרגיש גאווה מזה, כי זה לא אני עשיתי, זה הוא עשה. אז למה מה שאתה עשית אתה כן מרגיש שזה? עכשיו, נגיד שמישהו הולך ברחוב ונופל, אתה... התחושה שלך היא תלויה. נגיד שמישהו עכשיו נכשל, מאבד את כל מה שיש לו, הוא מרגיש כישלון? כן. אם אתה רואה מישהו שאיבד את הכל, אתה מרגיש כישלון, שאתה כישלון? לא. לא, אם אתה תאבד את הכל, אתה תרגיש כישלון? כן. זה שקר. כי עובדתית איבדת את הכל. אבל האם האחרות על זה היא שלך? אולי כן, אולי לא, אבל אתה לא יודע. יש הבדל בין מה קרה לבין מה אני מפרש את מה שקרה. בשלב האחרון אנחנו גם שואלים מה קרה. האם זה באמת קרה? מה זה זמן? מה זה מקום? אבל מי שלא, מי מה שמשקר... מה שקרה זה מה שהמציאות רצתה? תבדוק, מה אתה חושב? אם אתה כמו קיר או כמו רובוט, איך יכול להיות שאתה תתלהב במשהו שהצלחת או שנכשלת? זאת אומרת, זה מה שאני... זה, אם אני הצלחתי, זה המציאות הצליחה? היא לא הצליחה, היא עשתה את זה. היא עשתה את זה. זה מה להצליחה, מבחינת העולם זה לא משנה אם אתה הרווחת או הפסדת. היא עשתה, המציאות עשתה את זה? אתה המציאות. תתרכז. תתרכז, אם אתה מצליח במשהו וזה גורם לך להרגיש שאתה מוצלח, זה נקרא שאתה משקר. למה? כי אתה לוקח קרדיט על משהו שהוא לא שלך. ואז, רגע, ואז מה קורה? מה העונש? העונש הוא מי שלוקח קרדיט שהוא לא שלו, מה העונש? שהוא מאבד את הקרדיט שלו. מה זאת אומרת, מאבד את הקרדיט שלו? אם נגיד, יש מולך אריה, אתה מפחד ממנו, למה אתה מפחד? כי אתה אומר, אולי הוא יטרוף אותי וזה לא בשליטתי. זה נקרא שאתה מאבד את הקרדיט שלך, כי מצד האמת אתה שולט באריה, ואתה שולט במה שהיה הווה ויהיה. אבל בגלל ששיקה לקחת הקרדיט שהוא לא שלך, שעשית הפרדה בינך לבין, אם היית זוכר שאתה זה המציאות, אז כל מה שהיה עובד ויהיה זה שלך. אבל אז כבר לא שייך לא להתגאות, ולא כישלון, זה כבר אחד. אבל אז תמיד טוב לך. אבל אם אתה משקר קצת, ואתה אומר, לא, זה לא המציאות, זה אני המצומצם עשיתי, עכשיו, בגלל שרצית להתגאות קצת, עכשיו תאבד את הכל. אז ככל שאתה בעצם... אתה אלוהים. ואתה צריך לקחת קרדיט על הכל. אבל מאחר שאתה מתגאה קצת, אתה אומר, לא, אני לא אלוהים, אני לא, אין לי גאווה, מה פתאום, אני, מה, אני אלוהים? לא, אני, יש לי ענווה גדולה. אני לא אחראי לשום דבר. אחראי רק לקצת דברים. אז זה שלקחת אחריות קצת. בעצם, שאתה אמיתי עם עצמך, אתה מתקרב יותר למציאות? אתה, כן. ככל שאתה, שאתה משקר את עצמך, אתה מתרחק מהמציאות? בדיוק. אתה מתקרב בצורה הפוכה. כי אם תשקר לעצמך מספיק, גם תהפוך להיות המציאות. אם אתה משקר באמת. אם אתה משקר הרבה, כן. אם אתה משקר באמת, אז אתה גם... מה שאני מסביר, תבינו, יש פה שני תהליכים. תהליך ראשון, תהליך, יש פה כמה תהליכים. זה קצת מורכב, תנסו להבין, כי זה מעניין. מה הסברנו קודם על הזמן, על הזיכרון? אחד, זה להבין שמה שאני זוכר זה רק פרשנות של האירוע. ושתיים, להבין שגם הזמן, גם ההווה,
הוא לא אובייקטיבי, הוא רק בו יש ואין. איך מבינים את זה, שמה שאתה זוכר זה רק פרשנות של האירוע? מה התהליך של ההבנה? מאוד פשוט, האם זה קרה או לא קרה? תוכיח שזה קרה. זאת אומרת שאם אתה מגיע למצב שאתה לא יודע, אז זה לא קרה? עוד פעם, לא, אתה צריך... נגיד עכשיו... דוגמה, יש משהו שמדחדך אותך שעשית פעם? לא משנה, היום... נגיד שכן, נגיד שכן. היום קרה משהו שגרם לי להרגיש רע. סתם. אוקיי? האם זה קרה או לא קרה? בוא נחדד אחרת. כשקרה משהו שגרם לך להרגיש... קרה לך משהו שגרם להרגיש רע, נכון? קרה... נגיד, נגיד, נגיד. כן. עכשיו, הבעיה היא לא מה קרה, הבעיה היא שעכשיו... כשאתה נזכר, זה מזכיר לך את הרע. נכון. עכשיו, יכול להיות שזה לא קרה, ורק נדמה לך שזה קרה, יכול להיות? כן. אם הייתי... אני אומר לך שזה לא קרה. תוכיח לי שזה קרה. אז אני אומר לך, ראיתי את זה. תוכיח לי שזה קרה. איפה זה? תראה לי את זה. אה? קרה משהו? קרה. איפה זה? תראה לי איפה זה. בוא ניקח מישהו שנשרף לו הבית. בוא ניקח מישהו שנשרף לו הבית. רגע, תמשיך איתי. בוא ניקח מישהו, לא, בוא נקציר. לא, תמשיך איתי, עד שאתה... תמשיך איתך. כן. אתה רוצה להקציר. אני יודע שאתה רוצה להקציר, אבל הנה, אני עדיין בזיכרון שלי זה קרה. כן. איך אני... תסביר בזיכרון שלך. קודם כל אתה יכול להוכיח לי זיכרון. אני זוכר את זה, ואין לי שליטה על זה בזיכרון שלי. אולי הזיכרון שלך לא נכון, אולי זה לא קרה, ואתה זוכר למרות שזה לא קרה. אני מגיע למצב שאני מבין שזה לא קרה. אני לא אמרתי שזה לא קרה. אז איך אני... אני אמרתי שזה לא קרה. איך אני לא חווה את הזיכרון שלי? על ידי שאתה מתרכז איתי, אני אמרתי שזה לא קרה. אמרת תבדוק. נכון, אז אל תגיד איך אני מגיע לזה שזה לא קרה, כי זה נקרא לשקר. אוקיי. רגע, תתרכז. להגיד איך אני מגיע לזה שזה לא קרה, זה נקרא לשקר, כי אתה מחפש לגלות שזה לא קרה. יש אחד שמשקר שזה קרה, ויש אחד משקר שזה לא קרה. שניהם משקרים. איך אני, אתה צריך לשאול איך אני בודק אם זה קרה או לא קרה, לא איך אני מגלה שזה לא קרה. איך אני בודק אם זה קרה או לא קרה, ואיך אני, איך אני, האם אני צריך להגיע ל... אתה לא צריך, אתה צריך להבין, קרה או לא קרה, מה האמת? אתה תצמד לאמת, מה אכפת לך, קרה, קרה, לא קרה, לא קרה. איך בודקים? האמת שחוויתי חוויה קשה. השאלה אם זה קרה או שרק נדמה לך שזה קרה. זה לא עוזר לי, אני עדיין כשאני זוכר את זה, זה מזכיר לי משהו רע. תקשיב, אם הייתי אומר לך שכרגע הכניסו לך לראש את המחשבה הזאת וזה לא באמת קרה, והיית חווה את זה, לא היית מוטרד מזה. לא הבנתי. מישהו רוצה להסביר לו? מה אמרתי? כי אם זה לך את המחשבה, זה לא לי. סתם מישהו מזה לך מחשבה. אם הייתי אומר לך שעכשיו נוצרת, נגיד עכשיו בקרמל, מתו 40 אנשים, האמא אומרת, איפה הילד שלי, איפה הילד שלי? מת לי הילד שלי, דוגמה, אוקיי? אם הייתי אומר לה, תקשיבי, את עכשיו נוצרת, הילד שלך לא היה מעולם, מעולם לא גידלת אותו, לא קרה כלום, עכשיו נוצרת בכלל. עכשיו הכניסו לך זיכרון, שהיה לך ילד. אוקיי, סבבה, אבל היא לא תצטער אותו דבר, כי זה לא קרה, אני עכשיו אחד חדש בכלל. אבל איך תתפוס את זה, אם היא תתפוס את זה? אני אמרתי שהיא תתפוס את זה? אמרתי, אם היא תבין. אמרתי, אם. אם בן אדם היה איש אמת, ולא נוחל, ואומר מה האמת, קרה או לא קרה, מאיפה בא לי הזיכרון הזה, מאיפה בא לי המחשבה הזאת, מה זה, מי זה? אבל אתה לא מסביר מה התהליך המחשבתי שבן אדם צריך לעשות, מלמטה, לא מהגבוה, מלמטה. שאלה רצינית, כן. נו. איך להגיע להבנה הזאת, כי אתה הולך כאילו יותר מדי מגבוה, ואז שבן אדם בא ואומר, טוב, עכשיו אני חוויתי... אני קם בבוקר ואני נזכר בצער שהיה לי, אני לא יודע מה התהליך. התהליך, התהליך, אני אסביר לך. בסדר, עכשיו אני... הוא לא חווה את זה אבל. אני שומע מאליעד שהוא, או ממנו... אני מגלה לך סוד. ששתילו לי את זה, אבל... זה לא נאחז בך. אני לא יודע, אולי, אני לא... ככה הוא אומר. כן. ואני אגיד לך גם מי השתיל לך את זה, מי השתיל לך את זה, אתה. אתה. ולמה אתה משתיל לעצמך את המחשבות שגורמות לך לסבול? כי אתה רוצה לסבול. קלטת את זה? ולמה אתה רוצה לסבול? כי הכל אחד וזה לא משנה בכלל. כי מה? כי הכל אחד. לא, כי הכל אחד. וכשהכל אחד אין שאלה. אני אסביר לך תשובה, תקשיב. יש פה נושא כזה, בן אדם הולך בכדור הארץ סובל. או נהנה, לא מספיק נהנה. ואז הוא בא אליי ואני אומר לו, כשאני אגלה לך סוד, יש פה משהו אחר.
עכשיו, איך לחוות את זה? על ידי שתצמד לאמת כפי יכולתך. עד לפה הבנתי. זה כל אחד יכול. אין דבר כזה שבן אדם יגיד, אני לא יודע מה לעשות. יש אמת, תצמד אליה, תבדוק, ומה זה אומר להצמד לאמת? אז הפסיכים חושבים שאמת זה לעשות משהו מסוים. האמת זה לשמור את התורה, דוגמה, אז הוא שומר את התורה. זה גם בסדר, כי הוא נצמד לאמת. אבל מי שיש לו שכל, מי שאמת, זה לא, באופן יחסי אליו הוא בסדר. הוא נצמד לאמת שלו. אבל האמת היא משהו בתוכך. אתה אמור לבדוק שהמחשבות שלך אמיתיות, שהרצונות שלך אמיתיים, שהפחדים שלך אמיתיים, שהידיעות שלך אמיתיות. אני עכשיו יודע שאני בן 30. איך אני יודע את זה? מה, כי סיפרו לי? כי זה מה שכתוב בתעודת זהות? איך אתה יודע? כתוב בתעודת זהות. כשאתה אומר, מה זאת אומרת? הוא משוגע, הוא שואל שאלות לא הגיוניות. מה, הוא חי בעולם קונספירטיבי, נכון? אבל לחיות שאתה לא מבין למה אתה חי זה הרבה יותר חמור. אז מה בן אדם אומר? בן אדם אומר, רגע, מה, אז כולם טועים? זו שאלה רצינית, שאלה מאוד קשה. כן, עכשיו, השאלה מה האמת? האם זה לא חשוב לך מה האמת? צהלה, לא משנה, לא מתעסק. אין לי, המציאות תוביל אותו בזה בסוף. תכריח אותו להבין. כן, כולם טועים. רבי נחמן אמר, יש רוח שטות, יש שיגעון, מחלת נפש, שיותר חכמה מכולם, אבל פי כן היא רוח שטות. יש מחלת נפש כללית שכל האנשים בעולם חולים בה. כולם חולי נפש, כולם. כולם, מהראשון ועד האחרון. כולם, כולל כולם. אני, שאני מדבר עכשיו, כל החכמים, כל הפילוסופים, כל הגורואים, כולם, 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 כולם משוגעים. כולם. עכשיו, אז אתה אומר, רגע, אז אם כולם חושבים את זה, אז זה כבר השכל. לא, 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 לא. למרות שכולם חושבים את זה, זה אף על פי כן שיגעון. זה רואה אחד ואומר שהם שניים. נכון. על אחד אומר שהוא שניים. איך אתה לא קולט את העניין? איך הטעו אותך? השכל מטעה את האדם. הוא לא, מה הוא מטעה אותו? מה זה שכל? שכל פירושו שזה, שדבר ויפוחו לא אחד, לא יכול להיות אחד. זה לא נתפס. מה זאת אומרת? זה אחד? היה ולא היה זה אותו דבר? לא יכול להיות, נכון? זה לא נתפס. מה זאת אומרת? זה, המנגנון של האנשים בעולם זה מנגנון דפוק. זה נקרא מנגנון השכל. מה המכנה המשותף של כולם? שכולם מפחדים במשהו. מה המכנה המשותף של כולם? שכולם לא מאושרים. שכולם רוצים יותר להיות מאושרים. בסדר? זה אותו דבר. מה המכנה המשותף של כולם? שכולם יש להם שכל. כולם יש להם שכל. גם למשוגעים יש שכל וגם לחכמים יש שכל. ומה המנגנון, ומה זה שכל? שכל פירושו שדבר והיפוכו זה לא אחד. ואם זה לא אחד, אז אתה סובל. אז אתה רוצה משהו אחר. אבל אם היית מבין שזה אחד, אז לא היית רוצה משהו אחר, אבל לא היית מפחד בשום דבר, כי זה אחד. ואיך תבדוק אם זה אחד או לא אחד? על ידי שתשאל מה האמת, זה אחד או לא אחד. שאת תגיד אומרת, אני רוצה לדעת מי אני. מה את בעצם מניחה? שיש הבדל בין לדעת מי את ללא לדעת מי את. זאת אומרת, אם אני לא יודע מי אני, זה לא טוב. אם אני יודע מי אני, זה טוב. אז אני רוצה לדעת מי אני. זה נקרא שניים, הפרדה. זאת אומרת, לדעת מי אני זה אחד, לא לדעת מי אני זה שתיים, עכשיו אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. אבל האם שאלת את עצמך, האם זה בכלל משנה? מה זה משנה? אדם מפחד להתעבר, להיות חולה, למות. כן, למה הוא מפחד? מפחד. אבל כי הוא משקר, כי הוא לא שואל את עצמו את השאלה הבסיסית, מה זה משנה? זאת אומרת שאין בו רצונות. זה טוב או רע? זה טוב, יצא רצונות. נו, אז הנה, קיבלת את התשובה. אז אני משקר. ומה אני משקר? אני רוצה שיהיה לי רצונות, אז אני משקר. בכוונה, באופן מודע, אני אומר, תראי, מצד האמת, אין הבדל אם את מבינה או לא מבינה אותי. אבל אם הייתי חווה את האמת, שאין הבדל אם את מבינה אותי או לא, לא הייתי מסביר לך, נכון? נכון. לכן אני משקר, כי אני רוצה שיהיה לי רצונות. אני רוצה רצונות, ואז אני משקר, ואני אומר, יש הבדל אם היא מבינה אותי או לא מבינה אותי, למרות שאין הבדל. יש הבדל, ובגלל שיש הבדל, עכשיו אני רוצה להסביר לך. אבל אני לפחות מבין שזה לא אמיתי.
אז אני גם מבין שזה אחד, וגם משחק משחק. אבל אם בן אדם באמת חושב שזה משנה, אז הוא סובל. יש נפרדות, יש קיר, יש הבדל בין קיר לאין קיר. בעצם אתה הגעת לנקודה שזה אחד, ואז אתה חוזר עוד פעם לנפרדות בשביל לשחק את המשחק. נכון, משהו כזה. נכון, נכון, נכון. עכשיו, אדם שפוחד, אני פוחדת להיות חולה, כל אחד פוחד להיות, כל אחד והפחדים שלו. כרגע זה בחוויה, אוקיי, שנגיע להבנה שאתה נמצא בה, זה יהיה אחרת, זה יחדות, ואז זה לא משנה. אבל כרגע זה משנה, החוויה משנה כרגע. גם אז זה משנה, רק משנה בצורה אחרת. לא ואז זה לא משנה, באחדות זה משנה, אבל בצורה אחרת. אוקיי, אבל עד אז זה משנה. נכון, ועד אז אתה סובל, נכון, ככה זה עובד, מה לעשות? בסדר, אז אתה שואל את המצמד לאמת, מה שנקרא. כן, אוקיי. איפה השאלה? מה את באה לומר בזה בעצם? שעד שהבן אדם לא מגיע, הוא יסבול, אין מה לעשות. הוא יחווה שהוא פוחד. כל זמן שאתה חווה הפרדה בין משהו למשהו, אתה תמיד תרצה משהו אחר. אתה תהיה עיוור, אתה תרצה לראות. אתה תראה, תגיד לי מה עשי לראות. אם הייתי עיוור, לא הייתי רואה את הזוועות שכאן, עזוב, לא רוצה לראות. אנשים עיוורים לא רוצים לראות. ידעתם את זה? לכו לאנשים עיוורים, תשאלו אותו, מה אתה רוצה יותר מכל? 99% מהאנשים העיוורים לא יגידו לך שהם רוצים לראות. תבדקי, תחפשי באינטרנט, בגוגל, אנשים עיוורים, תראי, לא רוצים לראות. הם בחרו בזה בטח. מה בחרו? זה לא מעניין אותה. חיים טוב בלי זה. מה שאתה רוצה. אהבה, זוגיות, לא לרצות, כן לרצות, כל הסיפורים. אותו דבר. דימוי עצמי, ביטחון עצמי, אותו סיפור. אני אשאל לך שאלה. אתה לדוגמה מרגיש מדוחדך מזה שאין לך חוש ריח טוב כמו של כלב? לא. כן, לך אין לך, נכון? עכשיו, הכלב אומר, תראה איזה מסכן הוא. כל מה שהוא רוצה בחייו זה שיהיה לו חוש ריח כמו שלי. עובדה שאתה לא רוצה זה בכלל לא מציק לך. גם אנשים שרואים מישהו עיוור אומרים, תראה, מציק לו שהוא לא רואה, לא נכון, הוא בכלל לא יודע מה זה לראות, זה לא מעניין אותו בכלל. אם הוא עיוור מלידה. כן, נכון. אבל זה לא משנה, אני מדבר על העיקרון. אם הוא עיוור מלידה, זה שלו זיכרון רגשי מסוים. בכל דבר בעולם יש יתרון וחיסרון. יש יתרון להיות בריא ויש יתרון להיות חולה. כשאתה חולה, אין לך בחירה, או כמות הבחירה שלך יותר קטנה, ואז יותר טוב לך. תנך. אה? התנך. אין לך בחירה, אתה לא מתלבט באיזה עבודה לעבוד, אתה לא מתלבט מה לעשות, כי כמות אפשרות שלך מצטמצמת. וזה לא רע שאין לך בחירה. כל דבר יש בו יתרון וחיסרון. מה זה אומר בעצם? זה אומר שכל זמן שהבן אדם חווה הפרדה, שחושב בטעות בגלל שאין לו שכל, הוא חושב שיש הבדל בין זה לזה, הוא תמיד יחווה שחסר לו משהו. הוא יגיד, אם הוא יהיה פה, הוא יגיד, אני רוצה להיות שם. הוא יהיה שם, הוא רוצה להיות פה. הוא אלוהים, אני רוצה בן אדם. אתה בן אדם, אני רוצה להיות אלוהים. היה משנה איך הוא יעשה, הוא יפרד ותמיד יסבול. יש רק פתרון אחד. מה הפתרון? להבין שזה אחד. אם כשאתה רואה מולך משהו, תבין שזה גם ההפך שלו, וכשאתה אומר אני משהו, אתה גם מבין שזה הפוך, אז אתה תמיד באיזון, תמיד אתה אף פעם לא חסר לך. אין טריק אחר. רבי נחמן התחייב. חדד את זה האחרון. מה? חדד את האחרון. הנה, אני מחדד. רבי נחמן התחייב. שלמות יש רק להשם יתברך, ובלעדיו כל הדברים חסרים. רבי נחמן התחייב. אין שום דבר בעולם שיש לו שלמות. רק לאלוהים יש שלמות. מה זה נקרא אלוהים? אלוהים הכוונה החיבור של ההפכים. רק אם אתה מבין שהכל אחד, רק אז יש לך שלמות. אחרת אתה סובל. אין אפשרות. לא גורו, ולא בודהיזם, ולא יהדות, ולא סיפורים, שום דבר. או שאתה מבין שזה אחד, ואז אתה חווה שלמות, אתה משתחרר מהרצון של לחוות את זה ולא את זה, או שאתה רוצה משהו, ואז אתה סובל. כמו נגיד, יש את השקר הזה, רצון לתת, רצון לקבל משהו כזה. שמעתם על השקר הזה? שורים, אתה לא צריך, אתה, מה הקבלה מסבירה? חלק מהקבלה, מה מסבירה? למה בן אדם סובל? כי יש לו רצון ליהנות. קבל. זה לא טוב. אתה צריך לרצות לתת. אם תיתן, תהיה מאושר. זה שקר. אין, זה הכל שקר. כי אם יש לך רצון, אתה סובל. רצון לקבל על מנת לתת. זה לא משנה, יש לך רצון, אתה סובל. ברור. ויש רק דרך אחד להשתחרר מהרצון. אם תבין שזה אחד, ייעלם לך הרצון. יאללה.
את שאלה. כן. כשאתה מסביר את הדברים, אתה מתחיל את הדברים בשפה מאוד מאוד גבוהה. יש הרבה אנשים ש... אתה מתחיל תמיד מלמעלה. למה בעצם אתה לא מתחיל תמיד את ההסברים שלך משפה מאוד מאוד נמוכה שאנשים יבינו? עכשיו אני אתן לך את התשובה שאתה לא מצפה. למרות שאתה יכול לצפות הכל. אני רוצה שהם יסבלו ולא יבינו אותי. פשוט. אם אלוהים היה רוצה שכולם יהיו מאושרים, היה רוצה שכולם יבינו אותו, נכון? אם המציאות הייתה רוצה שכולם יהיו מאושרים, הייתה גורמת לכולם שיהיה להם שכל כמו שלי, וכולם יהיו מאושרים, אבל המציאות לא. היא רוצה שיהיה כמה קומץ שסובל. קומץ קטן של בני אדם שסובלים, נכון? אז אני לא נגד המציאות, אני זורם המציאות. למה פתאום... למה המציאות רוצה? זו שאלה מעניינת. אבל קודם כל הבנת? כן, אתה רוצה... עכשיו, למה המציאות רוצה? אתה יודע למה המציאות רוצה? כי ככה בא לה. מה תעשה? לא יכול לעשות כלום. ככה המציאות החליטה. היא רוצה שתסבול, מה תעשה? לא יכול לעשות כלום. מה תעשה? למה אני מדבר ככה? כי ככה אני רוצה לדבר. מה תעשה? אתה לא יכול לעשות כלום. אני כן יכול. מה תעשה? אתה יכול לבקש, לנסות. אני יכול ללמוד איך להבין את המציאות, ואז אני לא אסבול. רגע, אז תקשיב, התשובה הראשונה, השאלה שלו הייתה, למה אני מדבר בצורה גבוהה, לא בצורה נמוכה. התשובה הראשונה הייתה, כי ככה בא לי, אם זה לא מתאים לך, תמשיך לסבול. As simple as that, זה הכל, ממש פשוט. זהו, זה לא דמוקרטיה, ככה זה עובד, זה דיקטטורה, יש פה מציאות, זה החוקי המשחק, ומי שלא מתאים לו, נדפק. תשובה שנייה. אין לך לאיפה לברוח. עכשיו, תשובה שנייה, יש מלא גופות שאתה יכול לדרוך עליהן כדי להגיע אליי. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? כי תמיד אומרים, שאתה רוצה להיות גבוה, אל תדרוך על גופות של אחרים, נכון? תהיה אתה גבוה. אל תדרוך על גופות של אחרים. אל תיקח מישהו חי, תדרוך עליו, תהפוך אותו לגופה כדי להיות גבוה. תגביה את עצמך. מכירים את הסיפור הזה? לא. לא. יש כזה תיאוריה שאומרת, שאתה רוצה להיות גבוה, אתה לא צריך לעשות את זה על חשבונם של אחרים. אל תשפיל מישהו אחר כדי להיות אתה. תהיה אתה טוב. שמה אתה אמרת? אתה אמרת בעצם, למה אני מדבר בצורה גבוהה? כן. אז אני עונה לך. יש מספיק גופות שאתה יכול לדרוך עליהן כדי להבין אותי. מה הכוונה? מי שלא מצליח להבין אותי, שילך לגורים הרגילים, שהם סוג של גופות בעיניי, בית כברות מאוד גדול יש פה של מלא משוגעים, תבין אותם, ואחר כך תוכל להבין אותי. אני, כאילו, בהנחה שאני באמת מדבר רק בצורה גבוהה, הדרך להבין אותי זה על ידי שקודם כל תדרוך על כל הגופות. מה זאת אומרת? כאילו אם אתה נמוך, עכשיו אתה צריך לטפס. נגיד שאני נמצא פה. כן. כדי להבין אותי אתה צריך להיות פה. דוגמה. עכשיו אתה נמצא פה. זאת אומרת, איך אני יכול להיות פה? פשוט תתחיל ללכת לכל מיני גורים, כל מיני קשקשנים שבלבלו לך במה. חשיבה חיובית, שלילית, יהדות, קבלה, אלוהים סיפורים. שזה גופות, תדרוך עליהם, תגלה שזה שקר. ואז שתגלה שכולם משקרים וכולם טיפשים, אז תבין מה אני מדבר איתך. זה תשובה נוספת. מה הבנת? כאילו, למה אני צריך לעסוק בפינוי השפעה? תבין, יש מספיק זבלנים בעולם שמזבלים את המוח בלבלבל את המוח על שטויות. יש מספיק יצרני זבל בעולם. אני מתעסק במה שמעניין אותי. אותי, גם מה שאני מדבר עכשיו לא ממש מעניין אותי, גם זה סוג של זבל. אבל אף על פי כן זה הזבל הגבוה ביותר שקיים. כי זה כאילו זבל מאוד מעניין. תבין? אבל הדיבורים הרגילים של אנשים זה לא מעניין בכלל. יש מספיק אנשים משוגעים שמתעסקים בזה. מה כן מעניין אותך? זה שאלה אחרת. מה שמעניין זה ההתלבשות של השכל הגדול בשכל הקטן. מצד האמת הכל מעניין. השאלה כמה התחדשות יש שם. עכשיו זה סותר את מה שאמרתי קודם, שמכל דבר יש התחדשות. נכון? יש סתירה. רגע, אז אני מסביר עוד פעם. אנשים כאילו אומרים, תדבר בצורה... כי זה כמו נגיד שמישהו עכשיו, אתה נגיד נכנס לדוקטור לפיזיקה גרעינית. נכנס לשיעור. אתה לא מבין שום דבר. אתה אומר לו, תקשיב, אתה מדבר בצורה מאוד גבוהה. ואיך, מה אתה רוצה ממני? לך, תתחיל עכשיו מכיתה א', תלמד הכל ותגיע. מה, אתה רוצה שעכשיו אני אתחיל לך מכיתה א'? יש מספיק. נסביר לך משהו. אם היו עוד אנשים שיודעים את מה שאני מסביר, אז אולי בשביל הגיוון הייתי מסביר כיתה א', אבל אם אני עכשיו אתעסק בלהסביר כיתה א', מי אסביר את מה שאני מסביר? אז לכיתה א', יש מספיק כיתה א' שמסבירים, שזה כולם, יש מספיק כאלה שמסבירים את כיתה א', כל השקרים הרגילים, כל מה שאנחנו,
תגיד לדוגמה שהזמן זה כל רגע זה אחד חדש, גם זה כיתה א', זה דברים בסיסיים, זה לפני השכל של האחדות, זה דברים, זה ירדתי לכיתה א', להסביר לך שדעת כל רגע זה חדש, זה שכל קטן, תבין? אבל מה שאני בא להגיד, יש מספיק הקדמות, ואני לא יכול, זה, כאילו הוא בדוקטור לפיזיקה גרעינית, לא יכול בכל שיעור להתחיל להסביר לך מכיתה א', מה זה התור, מה זה זה, אי אפשר. טוב, עכשיו אני אתן תשובה נוספת. קודם כל, מה הבנתם בתשובה? מה הבנתם בתשובה? שאתה לא רואה לכיתה א'. שזכית. יש כיתה א', לך לכיתה א'. אם אתה לא מבין אותי, לך לכיתה א'. עכשיו אני אתן עוד תשובה נוספת. התשובה הנוספת היא שאני נותן לכל אחד תשובה לפי השאלה שלו. מי שטוען שאני מדבר בשפה גבוהה, שבוא ושישאל שאלה בצורה פשוטה, וקבל תשובה בצורה פשוטה, ואם הוא לא מבין, שישאל. ואם הוא שואל שאלה בצורה פשוטה, ואני עונה לו בצורה מורכבת, והוא טוען שמה שאמרתי זה צורה מורכבת, זה אומר שהוא טיפש. למה הוא טיפש? כי הוא לא שאל. אני צריך להגיד, אליעד, זה צורה מורכבת, תסביר לי. ואם הוא בא ושאל שאלה, ולא קיבל תשובה, וקיבל תשובה גבוהה, והוא אומר, תקשיב, זה היה גבוה מדי, אז אתה סתם טיפש. על חד הזדמנות, תשאל, תגיד, לא הבנתי, תבקש הסבר. כאילו, אני לא, אני מוכן ללמד גם כיתה א', אבל תבוא, תגיד, לא הבנתי, נסביר לך מה שאתה רוצה, באיזה רמה. כל רמה ורמה. ועכשיו אני אחדש לך על סיפור ההתחדשות. כי הדוקטור לפיזיקה גרעינית, הסיבה שהוא לא מלמד את השיעורים של כיתה א', זה כי זה לא מעניין אותו. זה כמו עכשיו יתנו לו עונש, תגידו לו, תלמד כיתה א', זה לא מעניין אותו. אני לעומת זאת מתעניין גם בשיעורים של כיתה א', יש בזה שכל בכל דבר. אלא מה, שבפועל בפרקטיקה אני מתאים את עצמי לשואל. אם אדם שואל שאלה חשובה, עונים לו כל אחד לפי השאלה שלו. ואני חווה התחדשות בכל דבר. אתה קיבלת תשובה לשאלה? מה הבנת? מה קיבלת תשובה? שאתה מדבר שפה גבוהה. כי אתה לא רוצה לחזור לכיתה א', מי שרוצה לחזור לכיתה א', שילך ללמוד אצל הגורו עם הטיפשים. יפה, ומה עוד תשובה אבל נתתי לך? ומה עוד תשובה נתתי לך אבל? בסוף? שמצד האמת, אתה חווה התחדשות בזה שאתה... לא, אבל נתתי לך עוד תשובה, שמי שבאמת מרגיש כיתה א', שישאל ושיקבל תשובה, אני לא נגד. רק שישאל, מה, אתה יודע, כאילו לפי הבן אדם. כל אחד שישאל לפי מה שהוא. כל אחד... שיגיד לא הבנתי. אתה פעם ראית מישהו ששואל שאלה, שאמרתי לו, תקשיב, השאלה שלך חכמה מדי, לא לעכשיו, או טיפשית מדי, לא לעכשיו? לא. כל שאלה, תשאל שאלה בנאלית, ותשאל שאלה מתוחכמת, שניהם יש לך תשובה. באותו רמת התייחסות. כי יש הרבה נוכלים. עכשיו שיגידו לך, תקשיב, זה אתה לא יכול, תבוא אחר כך, או כל מיני ספקולציות כאלה. זה... אם תהיה, נגיד לדוגמה, אתה שואל איזה שאלה, אומרים לך, זה כדי לדעת התשובה, אתה צריך ללמוד 40 שנה, 40 שנה, ואז תדע. או אם תהיה אצלנו בישיבה 10 שנים, אז תבין. מה זה אחר תעשה? תן את התשובה. מה הבנתם? הבנו? עוד שאלה, הלאה. יאללה. רוצים לעבוד בכיתה... כן. בוא נמשיך עם התהליך הזה. אז אוקיי, אז כאילו, ברגע שאני מבינה שבמעשה אין לי רצון. אם את מבינה את זה, את חופה את זה, אין לך שום שאלה. אז זהו? לא מתאים לך. ברגע שאין לך רצונות. הנה, סיימת. אם אין רצונות, נגמר. לא? כן. לא, אני מדבר ברצינות. אולי. עכשיו, כשתגיד, תדעי. ובנימה אופטימית זו, נמשיך בפעם הבאה. תודה.